ברוכים הבאים לעוד פרק של פודקאסט הפודיום כאן בבריכה, בבריכה שבכיכר המדינה, והפעם, ניר צדוק, אור יוזן, רון שחר, זה בעצם חלק ב', האזנתם אתמול לחלק א', לסיכום מחזור העשירי ושאר הירקות של כל העניינים, ובחלק הזה, אתמול, תאזינו לחלק א', היה ענייני המצב הביטחוני וחוויות ו... והאם להתלבש בזמן הזקה, ואיפה חס וחלילה, ופה ושם, ועכשיו, וגם מכבי חיפה וביתר וענייני שוע והכל, פנטזי גם, ועכשיו אנחנו מדברים על יתר משחקי המחזור שהיו לא פחות חשובים. אוקיי, אז כל האוהדים שהזינו לפרק שאתמול, ומה, לא דיברתם על הקבוצה שלי, אז הנה, מכבי תל אביב, באר שבע, כל החבר'ה, אתם פה, אוקיי, נס ציונה, נתניה, גם על ליברפול וסיטי וענייני ור, דיברנו. אוקיי? כן, פנטזי זה בפרק של אתמול. מי שרוצה שירה, אני רק מזכיר, איתי באמריקה, אבל הוא בודק אותנו לדרג 5 כוכבים, גם אם עשיתם את זה, תעשו עוד, מה אכפת לכם? זה טוב לכולם, זה גם טוב לכם. אני אפילו לא צריך להסביר לכם איך, פשוט תדעו את זה. לתת 5 כוכבים לפודקאסט הפודיום, זה משהו שטוב לכם לעשות. אוקיי? אז עכשיו, כבר שמעתם אתמול חפירה, לא ניתן לכם את זה שוב, בואו נחזור ישר לעניינים. ניר, אורי, רון, מתחילים. אז עצרנו בביתר ירושלים, מי שפוגשת את ביתר במחזור הקרוב, שהוא לא כזה הקרוב, הוא רחוק, זו הפועל תל אביב, אלוהים ישמור, הפועל תל אביב, עד שהחלפנו לג'ינגל מאוד מאוד נוגה הפועל ניצחה, אולי צריך עכשיו ג'ינגל שמח כזה, אבל אנחנו נמשיך עם הנוגה גיזם, תני לנו את זה. בואו נתמרמר על הפועל תל אביב, עם ניר צדוק. בואו נתמרמר על הפועל תל אביב, ניר צדוק. ניר צדוק! קלינגר עשה את המצופה ממנו, וניצח במשחק בחורה כמאמן. תצוגת אימון. רפואה עשה את המצופה ממנו, והפסיד. סתם, זה לא היה מצופה, אבל אני כן ביקשתי הנחה. כשקלינגר מונה, הייתי רציתי לשנות את האימור, אני מודה לטקו, אז לא הייתי פוגע בזה. מופתע מהתוצאה. אבל בואו רק נגיד, כן? אוקיי, שתי הזדמנויות לשער לשתי הקבוצות. נכון. הפועל הבקיעו פנדל, קריית שמונה לא. לפעמים, איך אומרים, זה הכדורגל. מה אתה ראית? היית גם, אז אתה מוזמן לספר. אני ראיתי 10 הזדמנויות, מה ראיתי? ראיתי את מה שהיה. אתה מוזמן לספר חוויות גם מהדרך, מה כן בהפועל תל אביב, אם וכאשר בכלל, או שאתה הייתי בדעה שכלום לא השתנה עדיין? תשמע, אני חושב שהמשחק הזה יותר מעיד על קריית שמונה מאשר על הפועל. להגיע לכל כך מעט מצבים, 90 דקות של שליטה מוחלטת, זה בעייתי. הרי אף אחד לא יכול לחשוד בזה שהפועל היא קבוצה מוכשרת או משהו כזה, נכון? הדיבור תמיד הוא על קריית שמונה, שיש שם שחקנים מוכשרים, והם לא במקום שמתאים להם, ושזה מתישהו ישתפר, נכון? נכון? כן. כן, ברור. למה אורי יושב בשקט? רציתי להגיד שעכשיו הוא לא יכול להתפרץ. נכון, אסור לו, הוא בפינה. מי ששמע עד עכשיו, אז אורי התפרץ, עכשיו הוא לא יכול להתפרץ, זה הכל. אגב, בוא נחפש נושא על תוכנית, בוא נדבר על משהו שני... אני חושב שאין מקום לפינה, האמת. זה צריך להיות הפאנץ'. אתה רוצה שלא תהיה פינה? אין פינה. אז אני יכול להשתלט? למה אין פינה? כי ניצחנו. אוקיי, אני אשתלט. אז אין טעם. על מה נתלונן עכשיו? אתה יודע מה אני כן אמצא על מה נתלונן? יש! תתלונן על זה שניצחתם. על אבו עביד. על זה שניצחנו, ואין לי מה להגיד. על אבו עביד, שבמשחק, כמו שאמרת, של שתי בעיטות לשער, של שתי הקבוצות ביחד, בן אדם לא יכול לגרום במו רגליו וידו לשני פנדלים. אחד שנשרק, ואחד שהיה צריך להישרק ולא נשרק. ותחשוב מה זה לגזול כבשת הרש, אוקיי? קבוצה לא מסכת כדורגל, סוף סוף עומדת לנצח, דקה 89 בקריית שמונה, אתה עושה עוד פנדל? אחרי שכבר עשית אחד בהתחלה? הפועל לא יכולה להרשות לעצמה ההפקרות, אתה יודע, או דברים שהתקיימו מחוץ להיגיון. אוקיי, לא טובים בכדורגל, בסדר. קצת אחריות. עכשיו, שמעתי שהם רוצים להביא את עומרי בן ארוש, איפה, לא זוכר איפה קראתי את זה אפילו, זה משהו. בוואטסאפ. זה שילוב, זה יכול להיות ביחד. הוא ואבו עביד. אני חושב שזה מדהים. סטוג'ס. קודם כל זה קידום. מצד אחד אתה אומר, בוא נעפה, באדם מגן נבחרת. זה יותר מצחיק מהאחים. מצד שני זאת נבחרת ישראל. כן, עכשיו אני, איך זה היה על מרקס? אני לא רוצה להופיע באף מועדון שרוצה לקבל. אני לא רוצה להיות חבר במועדון שרוצה לקבל. אז זה נכון, גם על עומרי בן ארוש בצד הזה של הסיפור, וגם על הפועל תל אביב. זאת אומרת, אם הפועל תל אביב רוצה אותך, אתה לא רוצה להיות שם, ואם אתה רוצה, אם בן ארוש, לא משנה, משפט גאוני, הבנו אותך, הבנו אותך לגמרי.
חושב ששניהם ביחד זה יכול להיות, ועם דגני לחיזוק באמצע, לג'רפי תהיה הרבה עבודה, אבל מצד שני, איך שפירסמן נראה בתקופה האחרונה, אז יכול להיות שאפילו אומרי בן ארוש הוא שדרוג, והמצב לא טוב עדיין, תשמע, הפועל אפס כדורגל. אהבתי שבהפועל תל אביב שלא כובשים כמעט גולים, יש מעבר פנדל. הם הגרילו פנדל, בלי קשר למשחק, ואז הגיבו ב-70 דקות. של קלאום. שלא לעבור את החצי. עכשיו, אתה אומר, מול מכבי חיפה, מול מכבי חיפה, מול מכבי חיפה, אתה אומר, בוא נעשה, מכבי חיפה מובילים 1-0, עוד איכשהו, עזוב שזה היה פרוורטי כבר כמעט, זה שלא עברו את החצי שם, מה שהיה בחצי השני, אבל אוקיי, זה קבוצה טובה, מכבי חיפה, מול קריית שמונה. תגובתך, כי דיברנו על סיני, לא רלוונטי. מה זה לא רלוונטי? לא רלוונטי, מה המשמעות שלו, מה הוא מקבל? בן אדם, מה תקשיב. מה הוא בעצם בא להיות? השריון בין האחים לקהל? לדעתי, אני טוען שמה שמשה סיני זה בעצם עוד דלת לפני. להסתתר מאחוריה. נכון. עכשיו אם יהיה בלגן בהפועל, ניר קלינגר יבוא אליו ראשון. כאילו כל בלגן מקצועי. הוא הדלת הראשונה, ניר נכון? קלינגר והסיני. ניר קלינגר. עכשיו עד שתסיים עם קלינגר, יש לך את סיני. תבוא, תפתח את הדלת של סיני. עד שתגיע למה שנמצא מתחת לדלת הזאת, מה יעשו כבר? כבר יחליף את הדלת הראשונה, כבר יביאו מישהו במקום קלינגר. אז אתה אומר, אין לו שום משמעות? אתה קיבלת תפקיד מסוים נניח, אוקיי? לא שעבדת בתקופה האחרונה, אבל שואלים אותך בשאלה הראשונה, אתה אומר, לא, אני לא זה. מה אתה משדר? שאתה מחליט משהו? שאתה, יש לך משמעות? הרי משה סיני, הדבר ראשון שאומר מסיבת עונים, אני לא מנהל מקצועי. שזה מדהים גם, תתעכב על זה רגע, כי בהודעה הרשמי של הפועל תל אביב אמרו שהוא מנהל מקצועי. אתה מציג הבעלים. אתה מנחה של התוכנית המרוץ המיליון. מראיינים אותך לפנאי פלוס. רשת אמרה את זה, אוקיי? אוקיי. מסיבת עיתונאי. עכשיו שומעים לך, מגיא פינס, באים לא משנה, זה ערוץ השני. לא משנה, אנחנו לא מבינים בזה. הוא יורד על ערוץ הספורט, ירד על גיא פינס. באים אליך ושואלים אותך, רון שחר, מה יש לך להגיד? אתה המנחה של ערוץ המיליון. אתה אומר, אני לא המנחה של ערוץ המיליון. כן, קודם כל. מה אני אמור לחשוב? שהמרוץ למיליון בבעיה. שמישהו מאיתנו מחרטט. שיש לך משמעות מסוימת בהקשר למרוץ למיליון. לא יכול להיות שהדבר הראשון תגיד לא, לא, לא. אני לא. לא, הוא נציג הבעלים, זה לא שהוא אמר. נפה, מה זה נציג הבעלים? אני יכול? מה זה נציג הבעלים? אני אדבר איתך, אני ממשיך את קבו. מילון מקצועי, תן לי, מה זה אומר? קודם כל, העובדה שהם הציגו את זה כמנהל מקצועי, ומיד הוא אומר אני נציג בעלים, זה דבר אחד. דבר שני, בתוכנית שעליה אתה דיברת ושתביב היה, היה גם משה סיני. אוקיי. בריאיון, ואני מצטער שאני אומר את זה, אולי אפילו, אבל בעיניי ריאיון, אני לא רוצה להגיד בלהות, כי זה לא איזה בלהות, ומשה סיני, אבל בריאיון של משה סיני, הבנת שהתפקיד העיקרי שלו הוא לעשות את הרעיונות האלה. כן, אני לא הבנתי מה הוא עושה, זהו, אני ראיתי אותו מדבר, ולא הבנתי מה הוא עושה. שאלת, אני אענה לך. גם ראית. שאלו אותו, הוא אמר, אני לא רציתי להיות אחראי מקצועית של 4-3-3, של המילה סי, מפה, משם. ואז אמרו לו, אז מה, אתה עם הבעלים, תקציבים והכל, אני לא אחראי פיננסי. אז מה אתה כן? יפה, אתה ממשיך אותי. אל תגידי מה אתה לא. מה אתה כן? עושה את הרעיון הזה. זה מה שהוא, אני לא מזלזל אגב, הוא גם יצא, שמעתי, הוא גם יקבע את המחנה אימון. אגב, אין לי בעיה שצרפים אותו, זה מצוין, גם מכבי תל אביב, נגיד, יש יצחקי עושה משהו, יואב זיו עושה משהו, זה אנשים עם משהו לתת. או, סוכן נסיעות, אבל על איזה שכר, נגיד סתם שאלה, לא קשורה, על איזה שכר מצרפים אחד כזה? זה עניין אותי, אני יכול לדעת את זה, זה תפקיד פרסטיג'י כאילו, זה תפקיד יוקרתי, אל תדאג, אל תדאג. רגע, 1,500 שקל. אתה יכול להגיד, מה? לא, לא נעים לי, אני לא יודע אם זה נכון. תגיד מה שאתה חושב. 2,000 שקל. אני שמעתי שבאזור ה-12. פלוס טיפים. ונסיעה. זה נסע פלוס טיפים. עכשיו, ברור שסיני, אגב, טיפים שלו, נכון? סיני לא בא בשביל הכסף, את זה אני גם יודע. לא, אני לא מבין, כאילו, מה הוא עושה שם? אני לא יודע אם זה נכון, זה מה שאני שמעתי. שדיברו איתו על כל מיני סעיפים, אז הוא גם אמר, עזוב, יאנו, העיקר לבוא. אני חייב להגיד לך, אגב, אני מאוד אוהב את המקצוע שלי, אבל אני בשביל 12,000 גם בא להיות נציג בעלים. נו, אז אתה מבין. אתה בא להיות נציג בעלים? בכיף. 12,000? יואו, נציג בעלים. אני נציג החמאס. אתה, מה זה? נו, באמת. הוא יגיד ליום. הוא לא קם מהמיטה בשביל 12,000. עכשיו רגע, אז הוא. מה זה 12,000? 12,000 להיות נציג הבעלים. שנייה. ולאכול את כל הדבר הזה על הראש אחר. עכשיו, זה בדיוק אבל מה שיהיה. כן, אבל אתה חייב להבין שאתה, כל מה שאתה קורא איתך ב-20 שנה האחרונות, אתה שואף להגיע למקום הזה, אם בתור מה. למה הוא שואף להגיע? הוא היה עוזר מאמן נבחרת ישראל? זה כבר שאלה שלו. הסיפור פה הוא, או בתור מאמן, או בתור משהו. זה כבר עניין שלו למה הוא רוצה. הסיפור פה הרי הוא
שסינה היה לו, הוא במקום עכשיו להתקטנן, תגיד לי, הוא במקום להתקטנן, להגיד, אני רוצה להיות מנהל מקצועי, הוא לא רוצה להיות מנהל מקצועי, כי הוא לא יכול, והוא לא יודע. הוא לא רוצה להיות מנהל מקצועי. אם אתה אומר שיש לו כסף, יש לו משהו צריך, הוא לא רוצה להיות, אני אמרתי, הוא לא רוצה להיות מנהל מקצועי, הוא לא יודע, הוא לא מבין בזה, הוא לא צריך להיות, וטוב שכך, והדבר הזה בעיניי, אגב, אני מברך את סינה על זה שהוא עושה את זה, מברוק, ואתה שאלת שאלה נכונה, ראה את כל הבלגן עם האוהדים, עצם זה שהוא בכלל בהפועל כבר מראה על האדישות של הקבוצה לדבר הזה, אבל מה הוא מראה יותר? עד כמה, סיני הרי, אם אתה מדבר על, עם האוהדים עכשיו, עם הדור שמכיר, מה סיני, שנות ה-90, זה היה פגיעה באוהדים, גם הוא נפגע, אבל זה היה, עשה להם רע, לא רצו אותו המון שנים. בעצם מה זה אומר עכשיו, שהניסנוב אומרים, עדיף שהוא יהיה הפנים של מה שקורה עכשיו, ולא אנחנו, אוקיי? עצוב. ופה הם צודקים. עצוב. כי אין פנים רעות יותר, אבל אני כן אשים כוכבית, אגב, התוכנית הזאת, כי אני כן שומע שפתאום, תביב, זה פתאום מתחמם, פתאום איזה מנסים להכשיר איזה שרץ והכל. זאת תהיה החלטת הניהול המטומטמת ביותר בהיסטוריה של הניהול, לא רק של הכדורגל. עצוב. אם פעם רביעית הבן אדם הזה יחזור. לא, זה אוקיי? עצוב. כי... זה רק אמרתי. עצוב, כי כאילו הקבוצה הזאת היא, כמה שאני לא אוהד שלה ולא מת עליה, היא כן חשובה לכדורגל. בגלל זה אני אומר שזה לא נורא. סיני לא יפריע. לתמורות בליגה היא חשובה. סיני לא יפריע, לכאורה לא יפריע. לא אמור להפריע. אבל הוא גם לא יועיל. אולי הוא יועיל דווקא. אולי הוא יועיל. הוא יועיל, הוא יהיה טלפון אחד לפני הטלפון. ושוב אני אומר לך, הפועל תל אביב כרגע, המצב שלה, אמרתי את זה לפני כמה. הוא עבר בוואטסאפ? נכון? כן, עכשיו כן. כל דבר שאתה רוצה להעביר כן, לניסנובים, אתה כן. עושה אל... כל הודעה כן. שהניסנובים יקבלו על הפועל, יהיה לך כתוב למעלה העבר, נכון? לא, הם עשו... מעביר, הוא... אני דאג, הוא כבר התראיין שרון, ניסנוב ראיתי. כן? אהבה, אהבה לזה לא בטוח תיגמר. אבל שוב, סינה הוא כאילו עוד משהו שהביא, עוד איזה מינוי. עוד במפר, עוד במפר. בדיוק, אגב, עוד לא... עוד פסה אתה. כן. עם הקהל, אגב, זה מכונית ב-90 קמ"ש, שנוסעת בשטח עירוני ליד בית ספר. הבית ספר זה ניסנובים, אז משה סינה זה עוד במפר. כדי שלא ייכנסו בהם ב-90 קמ"ש, יעברו את סינה, ייכנסו בהם ב-40 קמ"ש. בקיצור, מחזור קרוב רחוק זה יהיה נגד ביתר, ואז... סטיבי וונדר, באופן הקלטו. ואז אגב קלין, כן, אורי לא יכול לדבר, אז הוא גם לא רוצה לראות. אורי לא רוצה להיות שותף לעבלה הזאת. שותף לעבלה הזאת. אורי, זה שאתה לא רואה אותנו, זה לא אומר שאנחנו לא רואים אותך. סיב איזה סיטיס, אתה יכול גם לצלם אותו, אחרי זה להשתמש בזה. לקראת ביתר ניר עדיין, אבל... רגע, אתה יכול לראות שמדברים על הפועל, או שאתה לא יכול רק... הוא לא יכול להפעיל אף חוש שזה, כל מיני נגעתי בו, והוא לא הסכים שאני אגע בו. יש צילום? יש צילום? הוא לא הסכים שאני... הוא גם הראש כזה מוטה הצידה, כמו... מחפש את המיקרופון, איפה המיקרופון? אני בכל זאת בכיסא של גיסא. אני צריך להגיש את המיקרופון. דבר אחרון, ניר, אתה עדיין מחכה לעולה. עולה יגיע. שמעתי שהוא רוצה להגיע לנבחרת ניגריה בצעות הפועל. מי? אגב, יש דרכים לעשות את זה. לא, יש לו, לדעתי, בלי להרוס לו את החלומות, יש לו סיכוי זהה להגיע גם לנבחרת ארגנטינה בצעות הפועל. זה לא... אז הוא ניגרי, ומצד אחד הוא ניגרי. הוא יודע שהוא ניגרי? שמע, מבחינת תעודת זהות, יש לו את כל מה שצריך בשביל להיות בנבחרת ניגריה. אוקיי. בירוקרטיה הוא מכוסה. הוא רשום. מבחינת מקצוע, גם. שחקן כדורגל. לא, הוא רשום, שחק בווייטנאם. שחקן טוב? ראית בווייטנאם. כן. במרוץ המיליון. איזה כיף זה וייטנאם, איזה מקום טוב. רגע, ראית אותו במקרה שם? איזה אוכל, איזה כיף. ראיתי אותו מלקט. שם זה המשימות של הבאפלו, נכון? שהם הזה שהוא במסדות אורז האלה. אתה רואה ומקליט? אני תותח בדברים האלה. בוא נעני. נכון, נכון. אני אמרתי לך שאני אוהב את הבחור הזה. אני יכול ל... רגע, אבל תן לי את זה. נו, אז יאללה, אני איתך. מכירותך עם המדינה, מה שראית. נראה לך שמשם יכול לצמוח. אוי, לא. כדורגלן? אוי, לא. שיגיע לנבחרת ניגריה, ועוד, מה המקפצה שלו? הפועל. הפועל זה המקפצה, הפועל זה השדרוג. ההתקפית. זאת אומרת, הוא מגיע בתור משהו מצפה, מייחל למקום שירים אותו, מווייטנאם, מהבאפלו שם עם האורז, לנבחרת ניגריה, הפועל זה המקפצה. שום סיכוי. אמרתי לכם כבר שדיברתי, יש עיתונאי שאני מדבר איתו, וייטנמיז, וייטנמי. מי זה? מי זה? אני, אל תגיד את השם. הו צ'י מין. לא נחשוף אותו. אל תגיד. הו צ'י מין. זה השם שלו? יש אחד כזה, אנחנו ראינו עכשיו שיש אחד כזה, הוא לא מחרטט כרגיל. רגע, שם ראשון, קוואנג. אנחנו עכשיו על כל דבר, על כל דבר אנחנו צריכים לדעת. אגב, אתם רוצים ראשי תיבות? QVP. QVP טוען. זה גם שם הקבוצה שהוא שרק בה. אולי, זה גוד. הוא טוען שהוא עיתונאי. זה גם... אנחנו לא יודעים מה הוא באמת. זה הנשיא של המועדון. זה הנשיא של המועדון. אולי זה עולה. אורי זוז, מה אתה מסתכל? זה לא קשור אליך. אסור לך לראות גם מה שקשור לפועל תל אביב. זה על הפועל, נכון? כן, זה על הפועל, אל תקחה. למה אסור לו לראות? הוא רוצה להביא שחקן לקבוצה. אורי הוא לא בגיל של הנוער. אני רק אייזן מעניין אותי. אוקיי. אורי, למה אתה לא עוזר מאמן של הבוגרת? לא רוצה, מה? לא רוצה? הייתי עוזר מאמן, אני... בוא נה, יפה, תקשיב, רון שחר בא לפה בפעם הראשונה, גרם לגיזם לדבר, הקליט את זה, והוא ישחרר את ההקלטה כשהוא... אני אעזוב את הפודקאסט... פתאום הוא גם אורי מדבר על הפועל. לא, לא. אולי זה גוד סטרייקר. הוא פלייז פור... בסדר?
When he came to Vietnam 3 years ago, he was young and didn't play well. But he worked hard, tried to improve. Now he's the main player of the team. I think his salary is about... זה כאילו מדבר על מישהו, סליחה שאני אומר, על בן אדם עם מוגבלויות. מה זה הדבר הזה? He worked hard, he tried. רון שחר. חלוץ בהפועל תל אביב, שניסו אביטן שכבר לא שם הביא, והחתימו אותו, החתימו אותו בקיץ, ונודע שהוא בא לינואר. איך הם הביאו אותו גבונה? מה שמפריע לך זה איך מדברים עליו בוייטנאם. למה הבאנו אותו גבונה? אותו גבונה הבאתם. זה נשמע כמו גביני. הייתם צריכים באונצר. זה נשמע כמו גביני. חשב באותו זמן. חלוץ זר הכי טוב שם בהפועל. היינו צריכים להגיד בוקולה גם. או גבונה. הוא שבר את סיגינס, הוא עלה 14 קילו בשלושה ימים. שמע, איש אדיר. איש אדיר, איש אדיר. אגב, סיפור יפה שאני לך לו, גבונה. היה אימון ראשון, אני בשעתו, אני צריך לעבוד. במה אתה עובד? אתה יודע שזה מעליב אותנו? מה, אנחנו לא עבודה? איזה? עיתון הארץ. אה, בבקשה. לא, תגיד, אני צריך לעבוד גם ובעיקר בעבודה העיקרית שלי. עם שם של תימני. לא יאמן. זו גם עבודה. ומחולון. אבל רגע, משהו, ספר לך סיפור. שם של אחד של יושב. יושב, נכון. 13 שנה על עבירות... לא, לא, יש לי שם של חנונים, שם פרטי של חנונים. ניר צדוק. לא, רק את צדוק. כל דבר שצדוק. איפה צדוק יושב? אגב, אבל היה צריך לקרוא לי אלי. אלי צדוק. בדיוק. איך קוראים לאביך? לא דקל צדוק. איך קוראים לאביך? אלעזר. אלעזר צדוק, יאללה, אגב דלד. יותר מזה, להכי הגדול איך קוראים לו? איך? אבינועם, יש יותר תימנים מאבינועם צדוק? יש יותר תימנים מאבינועם צדוק? שחקן של שמשון. בועז צדוק. שחקן של שמשון. יש בועז צדוק, בועז גם. יש לו איזה דוכן בתקווה, נכון? זה מרק רגל, ככה זה נשמע. מרק, שמרקה בועז, מה קרה לך? מסעדת בועז זה המרקים. יש לו מתחרה. אנחנו, בית ספר שלי... אנחנו המתחרים שלו. אז הסטודיו של יורם זה בתקווה. אנחנו יושבים בתקווה. אז היינו הולכים, תמיד היה לנו שיעורי תנועה, אז לפני שיעור תנועה הייתי הולך לבועז, למרקים, והייתי אוכל מרק, מרק רגל, מרק, לא יודע, הם עושים את המרק שלהם, כאילו, הכי... מרק בני אדם. לא, לא, מרק הכי, כאילו, מחרטטים אותי, עושים לי חתיכת גרון כזה. גרון בתוך זה, לא, חרע זה של המרוקאים, שלנו. שלנו. למה אתה מרוקאי? כן. אבל הם היו שמים את המרק הזה, ואז הייתי אומר להם, תביא לי בצד את החילבה. הייתי אוכל בכוונה ים בחילבה. שאף אחד לא יתקרב. ונכנס לשיעור תנועה, המורה לבלט. המורה לבלט הייתה אף על הצד השני של החדר, ולא משנה כמה זייפתי בשיעור, כלום, כמה שהייתי מזייף בשיעור. רגע, אתה גמיש ברגליים? מה זה גמיש? אתה מרים את הרגל, אני אף אחורה, נופל. זה אומר גמישות או לא? איזה גמיש? אני קרש... אתה פיט. אני פיט, כן. אתה פיט. אני קרש גאות. אתה יודע שיש כאלה שאומרים שאתה יותר פיט, סתם. יותר פיט מרוב השחקנים כדורגל בארץ. כן, לא רציתי להעלות את זה, כי עכשיו תתווכחו ודי. זה נכון אבל, גם ניר צדוק יכול להגיד את זה. יש, רון, יש תלונה. מה התלונה עכשיו? תלונה טכנית. מה עשינו? רון speaks too quiet sometimes. מי אומר את זה? לא יודע. מישהי שכותב לי באנגלית הודעה. למה הסתכלת על גיזם? כי כתבה הודעה באנגלית, אורך טוב לי. למה הסתכלת על גיזם? אורך טוב לי באנגלית עליך? טוב, רגע, אני הייתי מזה ואני הולך. אני אוהב את גיזם ולא תצליח להכ אימון ראשון של אוגבונה בהפועל תל אביב, כן. נוחת, מגיע, בקיץ כזה, בוחנים שחקנים, כל שבוע נופלים איזה 3-4 כאלה, נעלמים כמו שהם באו. מאימון ראשון מי משלם את כל הטיסות? והפועל, אף אחד לא משלם כלום. אתה רוצה שהוא ילך? לא, באמת, מעניין אותי כאילו מה קורה. מי משלם את כל הטיסות? הוא הסוכן או הקבוצה. תלוי מי רוצה יותר שהשחקן יבוא למבחנים. יאללה, ניר, דבר, כי הוא יקטע אותך, תדבר. אז גם השחקן יכול להיות שלם. יוצא בן אדם גדול. אני רוצה שהסיפור הזה יהיה שלם. מהמתחם, מהחדר הלבשה, יש איזה צעדה של איזה 5 מטר ל-5 מטר למגרש אימונים. מסתכלים עליו, אתה יודע, לא מתרשמים יותר מדי. פתאום, אתה יודע, דקות טובות, רואים שהבן אדם משהו מיוחד. בן אדם דורס כל מה שנמצא בדרכו. רץ, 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 בועט, פום, במשקוף. בום למשקוף, גולים, משהו, דברים טורפים. אנשים בטירוף, יש שם איזה 20 אוהדים, אומרים, בונה, מה זה הדבר הזה? מאיפה זה נחת לנו? עכשיו, מה קורה? כל בן אדם שזה לפני הוואטסאפ והכל, אדם חוזר הביתה, כל אחד מספר לעשרה אנשים אחרים, אתה לא מבין מה היה באימון. הביאו איזה אחד, איגביני, ואיך קוראים לו? אוגבונה. כל דבר שהוא עושה, למחרת, 300 אוהדים, ה-20 הפכו, כולם רוצים להיות, מי זה הבן אדם הזה? עוד פעם, אותו אימון שנותן הצגה. כל בעיטה, אנשים אמרו, עכשיו דוקחים אותו לבפנים, מכניסים אותו לחדר הזה, נועלים אותו בפנים, הוא לא יוצא עד שהוא חותם. הוא נשאר בהפועל. עכשיו, משחק ראשון שלו בהרצליה, גביע הטוטו, אתה זוכר את זה? לא, לא אכפת לך אז מהפועל. כמה הוא שם? כנראה שחקתי במקום אחר. הביא גול מדהים. אמרנו, בונה, הבאנו כאן שחקן אגדה. עכשיו, לסיכום רק נאמר על אוגבונה,
שכל הציפיות, שגם בפסח, מה שזוכרים ממנו, זה כמו שאמרת, זה את האמבולנס מול מרמורק, מקצועית, לא הביא יותר מדי להפועל, ולא היה שחקן מספיק. היה איזה מלך שערים, איזה שבעה באיזה עונה אחת. הבננו היה באימון הזה? ברור. אם הבננו היה, זה טוב. כן, אבל ראינו אותו, ראיתי אותו בקריית שמונה. ניר, אתה... הוא בא. הוא היה מחדרה. מחדרה הוא הגיע לשם. מספיקים איתך עוד כמה בננו? שלוש? חמש. חמש? חמש שלוש. מספיקים איתך עוד קבוצה או שאתה הולך? היה חמש אפס. מספיקים איתך עוד קבוצה או שאתה הולך? מספיקים. לא, אורי, אורי זריז על קריית שמונה. אני מצטער בפני המאזינים, אבל אני... יש אנשים ששלמים לי יותר מאורן. מה? סתם. אני רוצה, אני אשווה את ההצעה. אני אשווה. אבל אתה לא יכול להשוות את ההצעה. לא יכול להשוות את ההצעה. ניר, אני מה זה שמח שבאת. באמת. גם אני. תודה רבה. אני הכי שמח שבאת, אבל. נכון. הוא לכלך עליך. הוא אמר את זה בבית קפה. אמר שאתה רגיש. הוא אמר שאתה רגיש. ממש לא, אני הכי שמח. הוא ללכלוך להיות רגיש. אני הכי שמח שבאת. יאללה ניר, תודה רבה. תודה רבה, כנס פגעו את הפינה. אני מקווה שיהיה לי עבודה עכשיו, שאני אמצא מה שאני מחפש. כן, ניר צדוק, אתה מחפש שקט, לא? מחפש שקט. יאללה, צא, צא מפה, צא מפה. אורי, קריית שמונה זריז ולהתקדם. אוהדי מכבי תל אביב, ואוהדי, טוב, באר שבע בטח לא מחכים לפרק היום, כי הם קצת מבואסים, אבל אוהדי מכבי תל אביב מחכים לפרק כבר בערך שלושה ימים. קריית שמונה, זה בדיוק מהדברים האלה, אתה יודע, שהסגל נבנה ואתה מרגיש שהוא בסדר, הבעיה בו היא שאין שום קשר למקום, זאת אומרת, שחקנים זרים שיודעים שהם יהיו טובים, הם ממשיכים הלאה מהר מאוד, אם הם יהיו רעים, הם יחתכו מהר מאוד, גם אגב הרבה ישראלים, וזה מתחיל להרגיש כאילו, בלי שציפינו, והיו כאלה שאמרו, וואלה, לפי הסגל אפשר פלייאוף עליון, דגו מאמן עם פוטנציאל, פתאום רפואה עם הסגל הזה, ואתה כבר כן יכול, מה, אתה יכול להגיד שאין סיכוי שהם ירדו, אור יוזן? לא ירדו. אין סיכוי שהם ירדו אורי אוזן? סיכוי שתמיד, סגל... אתה שמת בית של רון שחר? יכול לקרוא לי רק אורי, בלי אוזן. אתה שמת בית של רון שחר על זה? לא יודע, הוא מרשה לי. את הבית שאין לי. את הבית שאין לו אני שם. שמע, אכזבה במיוחד בגביעת אוטו, לאור משחקי גביעת אוטו, שם הם הגיעו לחצי גמר. אני חושב שהם התאוששו, יש להם גם את היתרון של הבית, לא עכשיו, אבל יהיה להם... יש להם עזרים טובים, קצת בעיות בהגנה. על מי אנחנו מדברים? על קריית שמונה אותם? אנחנו מחכים, זה זמן שאול, אנחנו מחכים, באמת, סליחה שאני אומר את זה, עד שאיזי יעזוב, ברגע שאיזי יעזוב, אנחנו נפסיק לדבר על הקבוצה הזאת, אז בואו נדבר עליה עכשיו. בדיוק. כי זה שנה, שנתיים. רבתי עם אנשים בתוכניות טלוויזיה. שאלה עם הבן שלו, אתה יודע שהנכד שלו שם בנוער. כן, אז הוא יעבור למרכז. לא, אבל... לא מספיק, הנכד לא מספיק טוב, אבל הלוואי ויצליח, אני ילד מקסים. אם לא מספיק מקסים. טוב, הוא גם שם לא ישחק. לא, אבל... ילד מקסים, והוא משחק הוא ישחק שם שלנו. בליגה א', בליגה... אבל לא, תראה כמה יש את החיבור למקום, עזב את הבית, גר שם, יש חיבור בסדר, של המשפחה אומר... לקבוצה. אני מאוד מקווה שהפרויקט המדהים הזה שאיזי עשה, וכמו שהוא טוען, אולי לא נתמך מספיק על ידי הרשויות, לא ילך לאיבוד, כי הוא גם בנה שם מחלקת נוער, והוא כן גדלו שם שחקנים. כן, אבל... אבל הוא תלוי באיש אחד. לפני איזי לא היה שם כלום. ואחרי איזי לא היה שם כלום. ואחרי איזי, מן הסתם, כנראה... סביר להניח. ועצוב. כן, לא היה שם כלום. אז אין מה... לא היה כלום, כן. יפה מאוד. אז בוא נדבר עליהם כדי, אתה יודע... לא, לא, זה, עכשיו הגענו לבאר שבע. שהייתי שם? כן, עכשיו, יודע מה לא, בוא נדבר על מכבי תל אביב, הם גם ניצחו וגם חיכו מלא זמן, ולמרות שבאר שבע לפניהם בליינאפ, כי קרה דבר גדול יותר, אני הפעם עושה הנחה לאוהדי מכבי תל אביב, כי הם חיכו המון זמן, ואנחנו נדבר עליהם, יפה אורי, ואני רוצה לדבר על, בואו קודם כל נתחיל על אייל גולסה, שם שלפני תחילת ההקלטה גרר פה מאומה, ואני רק רוצה לומר, שאייל גולסה התחיל את העונה שעברה במין שינוי אצל איביץ', פתאום הוא יותר התקפי ופחות כאילו אפור וזה, הוא גם כבש פעמיים, והוא שיחק מעט מאוד משחקים בתחילת בליגה, נפצע, אוקיי? גם דיברתי על זה עם שחקנים מכבי, כי כתבתי על זה ואמרו על השינוי שלו, שאיביץ' מאפשר גם אם הוא שניים אחורים, שאחד תמיד עולה קדימה ותומך, שני רק נשאר וכל מיני דברים כאלה, ולגולסה צריך לזכור, היה כישרון, מכבי חיפה והכל, גם עכשיו, אמנם, לא, סליחה, אמנם רואים עליו שהוא עבר את הפציעה, רואים עליו שהוא מין חלוד כזה, אבל עדיין בליגה הזאת, ראית, בשער השני היה שם טריפל פס, נקרא לטה-טה-טה, ראית, זה יפה, אני גם עושה את זה מוזיקלית, בכלל, משחק טוב שלו, שני בישולים. אני מאוד אוהב את גולסה. ואולי באמת גם זה שדור פרץ עכשיו לא משחק, נותן לו עכשיו גם קארד. אני חושב שהוא בכושר הנוכחי גם, לא הנוכחי, כי הוא פצוע. בתחילה לא, גם אם לוקחים את דור פרץ קשיר כרגע, גולסה לטעמי כרגע עדיף עליו. לאיביץ' ברגע שהפצועים שלו חוזרים, גם אצילי לאט לאט ייכנס לכושר. מה קרה לדור פרץ? נפצע. שלושה... אבל מה קרה לו בכלל בעונה הקודמת? כאילו, העונה הקודמת זה אני חושב שגם נכון, אבל לא מכרו אותו בזמן. והמניה ירדה.
בסדר, אולי הוא עוד ישוב. לא הבנתי. הוא אחלה שחקן. לא הבנתי את ההיגיון במה שאתה אומר. הוא הגיע לפיק. לא מכרו אותו בזמן המנהי הרדה, לא הבנתי. הוא הגיע לפיק מסוים מבחינת היכולת שלו. מה זה פיק? בין כמה הוא? זה לא קשור. אתה הגיע למיצוי מסוים. הוא במכבי לא יכול לעשות יותר משהו. כמה שנים הוא היה במכבי? הוא היה אצל פאולו סוזה, הוא עלה לבוגרים. הוא שאל גם להפועל חיפה. הוא עלה אצל פאולו סוזה לבוגרים. בעונה שעברה הוא נתן עונת שיא. ממש אסף שחקן, העונה בטח בסיבוב הראשון. לא, היה לי את זה גם כשחקן. הגעתי לעונה מסוימת בנתניה, שהגעתי למי, שלא היה לי כבר יותר, לא יודע איך להסביר את זה, ברור זה לא משהו שהוא הגיוני, אתה אומר בוא נשתפר עוד יותר. הרגשת שאתה בתקרה כבר? לא, לא הרגשתי את זה, אבל בדיעבד אני אומר שהייתי צריך לה, אתה יודע, לא יכלתי להשיג יותר אולי בסיטואציה מסוימת, וזה מה שאני חושב שעבר עליו באותה תקופה, ובנבחרת הוא פתאום זרח, וגם אפילו הבקיע שער, והיה בנקר אצל הרצוג. גם במכבי הבקיע גולים. כן, כן, הבקיע 8 שערים בעונה שעברה. חצי שנה ראשונה, והוא היה מדהים, והעונה התחיל לא טוב, ואתה יודע, והוא התקשה להתמודד עם העובדה שהוא אחד השחקנים הכי בכירים, אם לא הבכיר ביותר, בטח מהישראלים, כשמיכה היה כזה חצי פצוע, אז הייתה לו ירידה גדולה ביכולת, וזה הביא גם לפציעה, לפעמים שיש גם ירידה ביכולת, יש ירידה בביטחון, יש ירידה בטיימינג, ואז אתה, גם הגוף חשוף נפש, זה גם הרבה נפש הפציעות, ואז אתה נפצע, וזה מה שקרה לו. יכול להיות שהפציעה הזאת, אני מקווה שתהיה כמה שיותר קצרה בשבילו, כי הוא באמת שחקן נחשב. דווקא תחזיר אותו כאילו כן, קדימה. כן, תנקה אותו קצת, ואולי יתחיל את הכל מההתחלה. Okay. גולסה נכנס בול למשבצת, אני מאוד אוהב אותו. גולסה זה שרוצה עכשיו יותר כסף? נתניה תהיה יקר. כן, אבל הוא, כמה זמן הוא שיחק כדורגל? הוא יש לו בעיה, גם בחיפה יש לו בעיה, הגוף שלו לא כל כך מאוזן, והוא לאורך הקריירה נפצע די הרבה לצערי, שזה קצת מושב. לא מתאים לספורטאי מקצועי. לא, לא קשור, יש שחקנים בעולם גם מאוד פציעים. גוף לא מאוזן. לא, יש, לו, יש שחקנים בעולם שמאוד פציעים, מה לעשות, שהגוף שלהם הוא לא, אחלה, לא אבל עמיד. רונלדו הוא סופר עמיד, לא נפצע. רובן הוא שחקן כזה כמו שאתה נכון, מדבר. נכון, נכון. אבל לא ברמה הזאת, גולסה לדעתי, יש רמות לזה, כן? ושלוש, לא, ארבע שנים, רמות, בסדר. שיחק פה חודשיים, כן, פה כן, שלושה. כן. יש לו בעיות בגוף, זה, והוא, תקשיב, הוא חזק. הוא רק בן 28. הוא חזק בצורה יוצאת דופן, הוא התחיל לשחק בבוגרים בגיל 17, מכבי חיפה. זה כבר, אתה יודע, הוא אומר, הוא רק בן 28, לא סתם קטן. מכירים אותו שנים, בימי, הוא בעיפויות של אישה, לא, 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 חלילה, חלילה. כי זה משפיע הרבה. זה קצת חוסר מזל, אבל אתה יודע, לפעמים אתה, יש לו כנראה בגוף איזשהו, הוא מאוד חזק. אבל רוב הפציעות שלו פציעות ללא כדור. הוא משחק מאוד פיזי. גם פציעות כאילו לא פיזי, קשות בטירוף. הוא, הפציעה האחרונה, הוא לקח לו הרבה זמן לחזור, אני מקווה שבפציעה הזאת גם טיפלו בדברים אחרים. הוא משחק מאוד קשוח עם הגוף. יש לו יכולת להשתמש, הוא לא מהיר, הוא די איטי אפילו, אבל יש לו יכולת אדירה להשתמש בגוף, ויש לו את הצעד הראשון. הצעד הראשון שלו טוב. וכן יש לו את ההתקפה. הוא יודע, הוא חכם. נגיד הוא גלאזר שחקן עדיין חכם. צריך להשתפר בזה מאוד. וליד גלאזר יש להם ביניהם השלמה מאוד מאוד יפה, יחד עם מיכה, זה בכלל קישור שלם ויפה. לא סתם מיכה, אלא עם הטקטיקה היפה הזאת של איביץ'. מיכה מאוד רצה שהוא יחזור, מיכה מאוד אוהב אותו, אולי גם הם גם חברים טובים, נכון? אבל מיכה גם מאוד, גולסה? כן, מיכה אוהב ומאוד לשחק איתו. אני מאוד אוהב את גולסה, אני חושב שהוא שחקן שילמלא, הפציעות האלה מאוד פגעו בו, הוא שחקן מהמוכשרים שגדלו פה, יש לו יכולות. התקפית גם הוא היה, אתה יודע, כל הנוער. גם התקפית, הוא יכול לשחק גם 6, גם 8, הוא באמת שחקן, כאילו, גם יותר התקפי, גם יותר אחורי. ליד גלאזר, לא יודע, הקישור של מכבי תל אביב עם גולסה עכשיו, הרבה יותר שלם, הוא לוחץ מצוין, הוא קורא את המשחק טוב, וזה רווח נקי של מכבי תל אביב. אוקיי, אבל סתם, אני עכשיו בהנהלה של מכבי, אני אומר, אוקיי, שחקן כזה קראתי שהוא עכשיו רוצה שדרוג בשכר. נכון. אוקיי? לאור ההיסטוריה שלו, הרפואית, מספר המשחקים שהוא יכול לשחק בעונה, אני בתור מנהל קבוצה, אני יודע שאני צריך להביא לו גיבוי. אני יודע ששחקן כזה, אני לא יכול לבנות עליו לעונה שלמה. לאור ההיסטוריה, אין מה לעשות. אתה אוהב NBA, נכון? כן. הנה פורזינגיס, שיש לו את פורזינגיס, כן, שיש לו את הבעיות הבריאותיות. לא, לא, אין לו בעיות בריאותיות. לא, היה לו פציעה והמבנה גוף שלו. אתה ראית אותו איך הוא נראה עכשיו, אבל? כן, אבל לך תדע מה יהיה. הוא עוד לא מספיק טוב. אבל זה לך תדע מה יהיה. בוא, אני אגבה אותך, אבל לא אמרת את התזה. אני כבר יודע מה היה. תן את הדעה שלך. תן את הדעה. הדעה שלך, אתה לא אומר אותה, אבל כנראה אתה רוצה להגיד שאם אתה מכבי תל אביב, אתה מחתים אותו, אבל אתה לא משדרג אותו. כי אתה, לאור ההיסטוריה שלך, אתה לא יכול לתת לי עונה שלמה. אז השדרוג שלו, לגבי השדרוג שלו, הוא מבקש פשוט ליישר קו עם השחקנים הבכירים. אבל השחקנים הבכירים משחקים עונה שלמה. אבל רגע, יש אבל. אם הוא יגיע לינואר וימשיך שחק רציף, וימשיך עם היכולת הזאת, יהיה לו קייס, כי אני חושב שגם אם הוא לא יהיה בביתה, הוא לא יהיה במכבי, לא, לא, ברור, אם הוא, בסופו של דבר, אף שחקן לא, ההיגיון בדרישה, שהוא מבחינת יכולות הוא מדהים, אני מסכים איתך, הוא לא עקבי. שהוא משחק. בדיוק, הוא לא עקבי. וזה, גיזם, אפשר את רון, וזה תלוי בו. רון, אתה צודק, רון, אתה מבין NBA. עכשיו אני אגיד לך למה. אתה צודק. אני חושב שגולסה, כן. צודק שהוא מבקש, אבל אני חושב שאתה צודק, כשאתה אומר שאם אתה הבוס, אתה לא נותן. עכשיו,
אורי גם צודק, כי הוא אומר, אולי עכשיו הוא יראה עד ינואר או עד סוף העונה, מתי שהוא החליט, שדרוג ויראה בעיקר שהוא לא נפצע. לצערי, ואני, אין מישהו שאוהב את גולסה המקצועית, נראה לי יותר ממני, לצערי, ואמרתי את זה גם על ויתור, יש בעיה, בטח בכדורגל אגב, שיותר קשה להביא לפעמים בחליפים והכל, יש בעיה לשלם את זה, בטח מכבי תל אביב, פייר פליי, אני לא יודע אם זה לגמרי, זה לא לגמרי עזב אותם פה ושם, יש בעיה לשלם, אני לא יודע כמה הוא רוצה, וחשוב לי גם לציין, קראנו את זה, אנחנו לא יודעים עד כמה זה בדיוק נכון. אני בטוח שהוא רוצה הרבה. או שסתם התחלת ושר ומתן. אם אורי אמר שהוא רוצה להתיישר עם הכוכבים של הקבוצה, אז כרגע לצערי אייל גולסה, שאולי גם יתרום מהם יותר, כרגע בעיניי אם אני מנהל, אני לא שם עליו כמו שאני שם על שחקנים אחרים, כמו שאגב, על ויתור, שאני חושב שויתור הוא הבלם הכי טוב בארץ עכשיו, עדיין, ככה אני חושב, ואני חשבתי בפציעה האחרונה שהוא שצריך אפילו לשחרר אותו, או אפילו לבנות קבוצה כאילו הוא לא קיים. אז אני הייתי בא לגולס, ואומר לו כמה אתה רוצה לעונה? הוא אומר, 400 אלף. ככה הוא מדבר? לא יודע. 400 אלף. שלוח לכל. לא יודע, סתם אני אומר, כי זה עושה כל החיים שלי. כן, כן, זה טוב. 400 אלף, אוקיי? 400 אלף. חלק חזה, כמה מחזורים יש? 36. 36, אני מחלק את 400 אלף ל-36. כל משחק שאתה זה, אתה מקבל את החלק של המשחק הזה. יש פרמיות גם ככה בחוזים, וגם ככה הוא נשען על זה. כאילו, אי אפשר, אני לא יודע, אני לא מצליח להגיד. קודם כל, יש ביטוחים, יש הכל, בוא נאחל לו שיהיה בריא, שיוכיח שהוא צריך לקבל את העלה הזאת, זה לקבל. בזמן שהוא היה פצוע וקיבל טיפולים וכל זה, המועדון שלם לו משכורת, נכון? לא, מעל תקופה מסוימת יש ביטוח. עדיין, הוא מקבל את הכסף, נכון? מהביטוח. הוא מקבל. אבל שוב, בתקופה הזאת הוא עובד. הוא עובד יותר קשה מה שהוא עובדים כל השחקנים. לא, בסדר. זה לא שום מגרבץ בתקופה הזאת. אבל בתקופה הזאת הוא עובד לעצמו. כדי לחזור ולעזור לקבוצה. כן, אבל הוא לא תורם לקבוצה באותה תקופה. גם לדורנט משלמים השנה, אתה יודע. אוקיי, אגב, זה הכוכבית שרציתי לתת. דורנט, אם שמתם לב. אין בעיה, דורנט בתוך חוזה קיים. לא, יותר מזה. דורנט קיבל עכשיו חוזה חדש. עם בן אדם שפצוע בפציעה הכי קשה לספורטאי, אבל מה? אני אוהב את גולסה? דורנט הוא לא. לא, בסדר. דורנט זה משהו מדהים, משקיבים 30 מיליון, או כבר אפילו קצת יותר על עונה, שביודעים שהוא לא ישחק, אבל יש הבדל ביניהם, אין מה לעשות. דורנט בשנים האחרונות, בשנתיים שלוש האחרונות, אין מה לעשות. אני לא אגיד שאתה מבין NBA. די, אמרנו את זה פעמיים. שחקן כדורסל הכי טוב בעולם. In the world! כמה שאני אוהב אותו. יאללה. אני אוהב אותו. בקיצור, מכבי תל אביב, מכבי תל אביב. למה אתה לא אוהב? מכבי. למה אני לא אוהב את דורנט? אורי די, זה לא קשור, זה לא NBA! מכבי תל אביב עם 16-0 בגולים, ומן הסתם מקום ראשון 26 נקודות מתוך 30, ואני רק רוצה עכשיו להגיד משהו לטובת דניאל טננבאום, כי יותר מדי אנשים איכשהו... לא יאמן הדניאל טננבאום הזה. אז רגע, תן לי לסיים. הוא הולך לשבור סי בכדורגל הישראלי, ואני לא יודע מי הוא. סי של גיאור אנטמן, האגדי. האגדי, ואני לא יודע מי הוא בכלל. אוקיי, עכשיו אני צריך לשנות את תן לי לסיים, מתן לי להתחיל, אבל תן לי להתחיל. תתחיל. כל מי שאומר על דני טננבאום, אגב גם אני אומר, השיא הזה, או מה שקורה כרגע, הם מוחקים 10 דקות בערך משבור את השיא של אנטמן, שזה 1,003 דקות בלי לספוג שער ליגה, אז אומרים תמיד, בוא נה, זה כל הקבוצה, לא בועטים לו, אני אמרתי את זה, לא בועטים לו, נכון? לא בועטים לו לשער, בקושי בועטים לו. עכשיו, מה מעצבן אותי? שאנשים שאומרים, דניאל טננבאום לא עשה כלום כדי לקבל את האקלייד הזה, אז מה הם אומרים? מי הבלם הכי טוב בארץ? איתן טיבי. הוא הבלם הכי טוב בארץ עכשיו. אבל גם איתן טיבי לא חוסם כמעט כלום. כי גלאזר חוסם לו את הכל. Having said that, השיא הזה, לו יוקם, לו יהיה, הוא אך ורק וקודם כל של מר טננבאום. כי הוא השוער. כי בפוטבול נגיד עם קורטרבק זורק ורושמים לו 500 יארד, זה כי מישהו תפס לו את הירדים האלה, ובכדורסל, נכון. אם מישהו מגיע, ג'ון סטוקטון על האסיסטים, מישהו קלע את האסיסטים האלה. אז למה לא אומרים, ג'ון סטוקטון הוא מלך האסיסטים, ומלון הוא הסגן שלו, כי מלון קלע את אחר בנקודות שלו. השיא הזה, לו יהיה, אוקיי, כל הכבוד גלאזר, כל הכבוד טיבי, כל הכבוד איביץ'. אם יש פה שבירת צי, ולא מעניתי שאתה לא מכיר אותו, ולא מעניתי שגם אני לא הכרתי אותו עד לפני כמה חודשים, והוא בא כשוער שלישי מברזיל, זה השיא וההישג של דניאל טננבאום. הוא שוער יותר טוב מהיווני? לא! מה זה משנה? אז מה קורה שם? אנטמן באותה עונה לדעתי. אז מה קורה שם? באותה עונה של השיא, תתקל אותי אוריו, זה העונה אחרי, זה 5-0 של נתניה דווקא במכבי חיפה של אנטמן, אני חושב שזאת הייתה עונה. שמעון מנחם שהבריש לו. אולי זאת הייתה עונה אחרי זה, כולל מנחם שבא למגרש על אופניים או משהו, כי הוא שובר שבת, אז רק התחיל אחרי זה. זה יגאל מנחם. יום אחרי זה הנחיתו את צ'אנוב. יום אחרי זה הנחיתו את צ'אנוב, זאת אומרת, הוא עשה שיא. וסיים להיות השוער הזה של מכבי חיפה, אולי זכר עונה אחרי ואני מדבר, אבל אולי זכר באותה עונה, לא משנה.
צ'אנוב נהיה השור של מכבי חיפה, אנטמן לדעתי לא חזר לשער, וגם כנראה דניאל טננבאום, אני אאלץ להמר ולוואי בשביל שאני טועה, אני לא כזה בטוח שהוא בעונה הבאה יהיה השוער הפותח של מכבי תל אביב, אני לא יודע, אבל הסים יהיה, הוא שלו, כבוד דניאל טננבאום, כבוד. כמו בסיינפלד שהיה מנדלבאום, מנדלבאום, מנדלבאום. יפה, יופי, תן לי פה. זה רק יוסיפוביץ'. אתה יודע מי שיחק את איזי מנדלבאום? לעצמו. כן. אתה יודע מי שיחק את איזי מנדלבאום? לא ברידג'ס. כן, כן, אבא של ברידג'ס, לא? הוא נפטר, הבנתי. אבא של ג'ף ברידג'ס. נראה לי סבא שלו. לא ברידג'ס. כן, אבא של ג'ף ברידג'ס. כן, נראה לי זה סבא שלו, אתה יודע. You think you're better than me? I'll pick anything in this room. הוא שיחק איתו גם פעם בסרט. עם ג'רי? כן. עם הבן שלו. עם הבן שלו. כן. עם שני הבנים? לא, עם אחד. אורי, עוד דבר במכבי תל אביב, לצד זה שאנחנו אומרים שמיכה לא, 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 הוא עדיין מספק את, בוא נגיד, את האסיסטים לגולים. מפקיע שנה. ויונתן כהן, האם לפחות, גם הוא הוחלף אחרי הפנדל, אני לא יודע אם זה כדי לשמור כוחות או לא, האם אפשר כבר סוף סוף להודות שיש פה שחקן שהוא חייב להיות בנקר, צריך להיות בנקר. אבל הוא בנקר? לא, אבל יוצא דקה 60, זה פחות מבונקר. זה פחות מבונקר. הפקיע עם רגל ימין? מה, אני מבסוט עליו? הפקיע עם רגל ימין. על מי אתה מבסוט עכשיו? אני מבסוט על יונתן. אבל מי שמספר אחת במכבי תל אביב? שחקן. אורי יגיד גלאזר עכשיו, תראה. תראה איך אורי אומר גלאזר. אז אני לא יכול לדבר. אני חושב שגלאזר הוא דוגמה ומופת. הוא דוגמה ומופת. נכון. גלאזר הוא מאלה שכאילו... הוא סיירת מתכל, נכון? כאילו, סתם הכדורגל הרחב. ילד, עכשיו, ילד סיירת. תחזיר לי עכשיו את גלאזר, רק את גלאזר ואת אלי מוחמד בנתניה. רק אותם. רק את שני הקשרים הכי טובים אתה רוצה? רק את שניהם למכבי נתניה. תחזיר לי לקבוצה המוכשרת שלי, האהובה שלי, ותראה מה קורה לנו. אתה לא רוצה את זה מהספר גם לנתניה? לא צריך כלום, זה רק אותם. לא, זה מהספר. זה רק אותם. ילד ציירת, תמיד הוא היה ילד ציירת. ילד מדהים. קפטן של כל השנתונים, יש לו שני אחים נהדרים. תסביר לי משהו. אני לא מצליח להבין את העניין הזה סביב דור מיכה. הוא כן שחקן או לא שחקן? שחקן, כאילו, שחקן. כאילו כל הזמן אני שומע, הוא שחקן, שחקן, ה-MVP, ה-MVP של העונה, ה-MVP. תגיד נבחרת. נבחרת הוא לא רואה, כאילו, מה, איך זה עובד? אנחנו לא... אני אתן דוגמה הפוכה. עמרי בן ארוש. אני אתן דוגמה הפוכה. עמרי בן ארוש. אם דור מיכה היה נראה כמו עמרי בן ארוש, בפיזיות, הוא לא היה יוצא מהרכב של הנבחרת אף פעם. הגזמת עכשיו. אני לא הגזמתי בכלל. מה, יוסי בניון נראה כמו עמרי בן ארוש? לא קשור, זו תקופה אחרת. קודם כל, שהוא ישחק בליברפול, יפקיע מול ריאל מדריד. תגיד. דור מיכה, במכבי תל אביב בעונה שעברה שחקן העונה, אני חושב שזה היה קונצנזוס, לא? אני חושב שהוא שחקן העונה. איך אף פעם נבחרת לא סופר אותו? ומקום ראשון בדירוגוואי לקראת זאת. בדיוק. גם בדעת הקהל אז, או בדעת... דעת הקהל, דעת העיתונאים, הוא היה שחקן מספר אחד בליגת העל בישראל. אני חושב שדור מיכה בגלל הנראות שלו, ושאין לו אולי בדיוק תפקיד מוגדר, היה משחק חצי כנף, והוא רזה כזה, והוא לא מפקיע מספיק. אני מסכים, עוד פעם, אני משוגע על דור מיכה, אני משוגע על שחקנים שהראש שלהם עובד יותר מהר מכל הרגליים של האחרים. לא מבין איך שחקן, כל שער של מכבי תל אביב, לא בנבחרת, לא בסגל. אף מאמן זר, לא... קשה להתרשם מנו. אכל, בוא נקרא לזה, את... דור מיכה כבר מההתחלה, לקח זמן. גם לא, הוא גם לא שחקן שיצא מהארץ, נכון? שחק בחול, כלום, שום דבר. כאילו, אתה מסתכל, אתה אומר, בוא'נה, שחקן המצטיין בליגה. אבל מה לעשות רון שחר? הוא נופל בנירות. הוא נוגע המון בכדור. רגע, מה זה נופל בנירות? מה זה נופל בנירות? הוא במכבי תל אביב, של סוסה גם היה טוב, לא? הוא מאז טוב. כן, אבל... הוא משל בטגוס בבאזל, גם... אני אומר, הוא מאז טוב כבר, הוא כבר 6-5-6 שנים טוב. פנטסטי. הלו, אנחנו לצערנו פה כל פעם עושים את ההבדלה, את ההפרש, את ההבדל, את הפער בין מה שאנחנו מסקרים פה במין הבועה הזאת, שבו מכבי תל אביב היא כאילו מעל הליגה, היא למעלה, נכון? אבל אז אתה מצרף פה את הבועה האירופית, ופתאום וואלה, מכבי תל אביב לא קרובה בכלל. כרגע. ועדיין אני חושב... אז דור מיכה... אתה מדליק אותי בכוונה שאתה מדבר איתך על כדורגל ישראלי. לא, אז דור מיכה הוא פה, ואני מרים את היד הכי גבוה שאפשר, ואז אנחנו מדברים על אירופה, והוא כבר לא פה. שרן יני, שרן יני, אפילו, דרך אגב, יש לך חשוב שלך, אוסטרליה עזבו את אוקיאניה. שרן יני... כן, אז יש לנו סיכוי, דרך אוקיאניה. לא, אין סיכוי, אתה מקבל איזה יריבה שאין לך. איזה יריבה, דרך אוקיאניה? בברזיל, מדרום אמריקה, חמישית של דרום אמריקה. כן. ניו משחקת שם נגד זילנד, זה מה שנשאר, אין שם כלום, פיג'י נותנים. אוסטרליה אבל... מספר 5 או 6 בדרום אמריקאי. אתה מפסיד לנחרצות. תקשיב, שרן יני, אז על מה אנחנו מדברים אירופה? שרן יני, לא, אתה... תראה זה מצחיק פה. צריך לדבר על דברים אחרים. שרן יני גם, אתה יודע, כמו, קיבלת הדמות בנבחרת כמו מיכה, מאוד מאוד מאוחר, אני מאמין, ואני גם מקווה, שדור מיכה מתישהו כן יקבל הזדמנות אמיתית בנבחרת, והוא יראה שמה שיש לו בראש, אולי אחרים יותר חזקים ממנו, 92, הוא בן 27. הוא עם מונס דאבור באותו שנתון. הוא ומונס דאבור הוא בן 27 רק? כן. מה זה נראה בן 45? נראה דווקא, תראה איזה יפה. הפקיע צמד, הפקיע צמד ושני בישולים, אבל עדיין לא שיחק בליגה, נשאר בספסל. אני חושב שאם הוא, אני חושב שדאבור גם הוא שחקן שקצת קשה לעיכול, גם ציינתי את הסיפור שלו בזלצבורג. נו.
ברגע שלופטגי ייתן לו באמת בליגה, אני בטוח, הוא לדעתי, הוא לא פחות טוב, לדעתי הוא יותר טוב מדיונג, יקבל את ההזדמנות, יכול להיות שעכשיו ייתן לחצי שנת השלב ויחזור, בסוף הוא יצליח, כי גם הוא שחקן, באמת, מאוד מזכירים, חכמים, שחקנים נהדרים, אני מת על דאבור ומיכה, באמת שניים השחקנים הכי טובים שיש לנו. בסדר. אוהב את דאבור. עד כאן להפעם, עד כאן רק, כן, רק מה שאמרנו, ובאמת... אוהב שחקנים חכמים. אני רוצה, עוד נקודה, ועכשיו אנחנו עוברים לבאר שבע, אבל הנקודה הזאת היא לא על באר שבע, היא גם על מכבי, אני חושב ש... זה אבי שחקן חכם? וואי, הכי חכם שיש. כן? הכי חכם שיש. אתה יודע איפה אתה יכול ללמוד את כמה? יותר מברקוביץ' נגיד, אם אתה צריך להשוות? לא צריך, קודם כל, למה אני צריך להשוות? על המגרש. אני חושב ששניהם חכמים, כל אחד יש לו הביא את האיכויות שלו בצורה שונה. ברקוביץ' היה גאון כדורגל. ברקוביץ' זה גיאומטריה. באמת. שש יחידות. זה לא רק גיאומטריה, זה מחשבה קדימה. הוא היה קורא שלושה, ארבעה מלכים קדימה. אני חושב שזה אבי בדרכו. כן. רואים שלא בנית עזר בחיים שלך. לא השתמשת בבניית עזר. אני מאה בגיאומטריה, תרגיע. לא נתת משל בחיים שלך כמו שצריך. חמש יחידות בכיתה יו. אל תזלזל באורי, הוא היה בצורה חמש יחידות בכיתה יו. בתיכון טוב בנתניה. זהבי היה, הוא גדול בתנועה, כמו שברקוביץ' גדול במסירה. והשילוב ביניהם, אם היו משחקים ביחד, יכל להיות רצחני. אגב, על שניהם יש ספרים. ראית? לא קראת כלום, אתה כתבור ועמד... הוא קרא את הספר שלך, הוא סתם אומר כדי להרגיז אותך. לא, אני מאמין שהוא לא קרא, אבל אני לא נעלב באמת, הוא שילם, מה זה משנה. עכשיו... האמת שכן, רק שילמתי. אבל כאילו, הספר שלו יושב ליד הספר של... לא תחת, זה מתנה? שאלות, רציתי לשאול את פרופסור ליבוביץ', כאילו, ספר. אז כאילו, אתה מבין, זה או זה או זה, אז אני בא הביתה ואני אומר, אני אפתח עכשיו ספר על זהבי, אני אתחיל לקרוא את הספר על זהבי, או שאני אמשיך לקרוא את הספר של פרופסור ליבוביץ'. נראה לי שאני אלך על ליבוביץ' עכשיו. באמת? ההישג, מה שהכי מרשים, מה שהכי מרשים במה שמכבי תל אביב עושה עונה בליגה, זה הספר של... שאם תשים לב, הקיץ של מכבי תל אביב היה מאוד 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 מזכיר, כולל שוער יווני שעושה בלגן, לקיץ של באר שבע. באר שבע, מהקיץ הזה, התחרבנה לכל העונה בליגה, מכבי תל אביב ידע לעשות את הסטופ, עכשיו אנשים יגידו, והם צודקים, בארץ הרבה יותר קל, נכון, אז למה באר שבע לא הצליחה בארץ בשנה שעברה, וזה כן איביץ' הצליח קרדיט לא, קרדיט בכלל למכבי תל אביב בקטע הזה, כי תמיד צריך, אתה יודע, אמרתי, מצד אחד, אני בעצמי אומר את זה, שמכבי תל אביב לאירופה לא מתאימה, לא מספיק טובה, זאת, עכשיו, שאתה לוקח את מכבי 16-0, אבל לפעמים, שיש לך משבר, נגיד רון שחר, יש לך משבר בהצגה אחת, או בפרויקט אחד שלך, לפעמים לא קל לבוא פתאום לפרויקט השני, גם אם הוא יותר קל לביצוע, ובואי להיכנס לדמות והכל סבבה. כי אתה לא בנקי. כן. כתבה עם הגרורות של מה שאתה עושה מלפני. ועכשיו נעבור לבאר שבע, אני עבדתי בניגוד אליכם, כי אני חשוב לי שאתם טלנטים פה. לא, גם אני עבדתי. אני צריך לתת פה כזה, זה היה הפסד ליגה מספר 23 של באר שבע מאז ברק בחר. חיפשתי. כמה עונות שם? כל ההפסדים. מ-15-16. חמש עונות. חמש עונות, מה ממוצע? לא, זה לא המון, זה לא המון. היה להם שניים, שלושה הפסדים כל עונה, ורק בעונה שעברה. לא, אני אגיד. האיש ההוא מהרדיו? מי רוצה ממנו? עכשיו אתה צריך לספר לנו. איזה איש רדיו? יש איזה איש רדיו שכל הזמן מתענף עליו, כל הזמן אומר עליו. אני, בגלל שאני לא יודע מי זה, אני רוצה להגיד מה שיש לי להגיד. כל מי שאומר משהו רע על ברק בחר, זה. כי הוא לא קיבל ראיון איתו, כי הוא לא עולה לתוכנית, כי הוא כנראה לא עונה לו מספיק לטלפון. הוא קנאי. כי יש לו מקורב שכן. אוי, אבל זה כל כך קטן. אבל רגע. להיות איש קטן. אבל לבקר את ברק בחר אפשר. אתה יכול לבקר, לגיטימי לבקר. כי ברק בחר, וזה ההמשך של מה שרציתי להגיד. אבל אם אני בעלים של קבוצה... דיינו, שלוש אליפויות בבאר שבע, 40 שנה לא לקחה. תקשיב, אם אני בעלים של קבוצת כדורגל, הבן אדם הראשון, המאמן הראשון שאני פונה אליו זה ברק בחר. כן, ואגב, חוץ ממכבי תל אביב, כל קבוצה שיהיה לה מאמן פנוי תעשה את זה. ברור, כולל קבוצות שדיברנו עליהן. למה? אז אני לא צריך להבין כאילו מה רוצים. אבל ככה זה, זה החיים. וזה החיים בכדורגל. הייתי לוקח אותו לפני הבוקסיס, ולפני מלא בעלי אינטרסים. סלובו שאני מאוד הוא נבחר, אוהב. הוא נבחר במקום השני באירופה, אני לא זוכר, בעולם או אירופה, נגיד אירופה, עד גיל 40. סבבה, זה סקר, וזה בחירה של עיתון בבריטניה או משהו כזה. הוא נבחר מקום 36 ב-442 לפני שנתיים. אני לא אומר שברק בחר הוא מהמאמנים הטובים בעולם, הוא בטוח מהמאמנים הטובים בארץ, הוא כבר עכשיו אחד מהמאמנים הכי טובים בכל הזמנים הישראלים. למה הם שחררו את היועץ המנטלי הזה? החיבור ביניהם היה מדהים. הוא היה פה פעמיים, אני אגיד לך את האמת, אני לא יודע, שאלתי והוא לא אמר, ואני לא יודע אם זה הוא. הם שינו את הצוות. לא, אני אפילו לא יודע אם זה הוא רצה קצת, אולי הוא רצה, אני לא יודע. גם מהעוזר הממונה. קשה לי להאמין שאם ברק בחר היה רוצה שהוא יישאר, והוא היה רוצה להישאר. תשמע, יכול להיות שלפעמים זה קשרים. הדברים שאתה אומר, רון, הם דברים מלאי טעם. קשרים הגיעו למיצוי. אני לא יודע, ואני מניח שהם מקשיבים לנו. יכול להיות, סתם, אני אומר לכאורה, יכול להיות שנגיד, יותר מדי קרדיט כאילו הלך אליו. לא, לא, בחיים לא, דווקא בחר זה הגדולה שלו, לא, לא, לא. דווקא זה, אני גם לא חושב. בחר מאוד מפרגן, מאוד מפרגן לצוות שלו. אולי לא היו... עצם זה שהם החזיקו ביחד, רגע. אולי היו לו אתגרים יותר. ארבע שנים עבדו ביחד,
אתה יודע, לפעמים צריך לדעת לעצור, קצת לשנות. לקחו מישהו אחר במקומו? חלק מהשינויים. אני חושב שיש להם, אני לא מכיר את הצוות, אבל גיא צרפתי הבקיע במקום נוסבאום, הם עשו כמה חידושים ושינויים בצוות, וזה בסדר. ואני הבנתי שהאיש הזה היה מאוד מאוד חשוב. גם לקלופ היה פעם עוזר מיתולוגי. בובאץ' אם אני לא קראו לו, עוזר באמת שהלך איתו שנים בדורטמונד, ואחר כך לליברפול, ופתאום הוא עזב. זה חלק מהעניין, אתה יודע, זה זוגיות. ולפעמים אנשים רוצים להתפתח לכיוון אחר. כאילו לקחתי ממך את מה שאני יכול. או נתתי לך מה שאני יכול, ניקח את זה הפוך. ואני רוצה קצת ללכת למקום אחר, ללמוד דברים אחרים, וזה בסדר גמור, זה חלק מהעניין. דווקא בחר, הוא דוגמה לאחד ששומר על הצוות שלו. לירידה שלהם בעונה הקודמת. יכול להיות שאחרי הירידה הם הגיעו למסקנה, שתשמע, בואו נלך כל אחד לזה. אני בטוח שהם עוד בקשר טוב, אין סיבה שלא. בסופו של דבר, גם לפעמים, אגב, תראה, עכשיו חשבתי על זה, כן, אף פעם לא הייתי אצל פסיכולוג, אבל אני מניח שגם בן אדם שהולך, נגיד, 8 שנים לפסיכולוג, ויש 3 שנים רעות בחיים שלו, והפסיכולוג כל הזמן ממשיך עם אותם מסרים, אותם מסרים, אותם מסרים. אולי לפעמים כן, אתה צריך איזה פסיכולוג חדש, אני לא יודע. ואגב, לדעתי באמת גם, ושוב, אני לא יודע, הוא עושה הרבה פרויקטים, יכול להיות שבאמת זה ככה התאים לכולם, יש לו את הפרויקט הזה גם. אורי, קודם כל, אז מה שבאתי להגיד, כל הקדמה, 23 הפסדים, וזה ההפסד בעיניי השני או הראשון הכי גרוע, זאת אומרת, ההפסד בעכו, מחזור 5, אז זה לטובת, הסגל הזה היה יותר טוב, אמנם הרבה לא פתחו בהרכבים. כן, אז זה היה העונה הראשונה שלו, עדיין בלי באר שבע של פעם. עכשיו הוא בא, אבל גם עכשיו זה כבר לא באר שבע בדיוק של החזקה, אלא באר שבע כאילו חדשה יותר, צעירה יותר. זה נראה רע המשחק הזה. שמע, מה שהיה בעיניי מאוד מאוד רע, זה שכאילו גם אחרי שאתה איכשהו משווה, אתה סופג. אני כן חושב שבחר צדק כשהוא המשיך לנסות להשיג את השני, כי אני חושב שניצחון, אני חושב שתקו מול נס ציונה זה הפסד. גם במתמטיקה וגם בלוגיקה. לא, עזוב את הגול הזה, הוא גם הרוויח את הגול על הבלגן שהוא עשה. כן, זאת אומרת, הוא הרוויח את השוויון על בדיוק. דקה לפני דבר ששם אותו פיבוט, ובדיוק גם בזה הוא עושה הכי טוב. והזר של נס ציונה מזו, זר נהדר. אנחנו גם עליו, אוקיי, אתה רוצה עכשיו, תחמיא עכשיו. שחקן שלפני 11 שנים קנו אותו צסקה בכמעט 5 מיליון יורו, ועבר כמה מקומות, אתה רואה, בוא נה, שחקן. הגול שלו באשדוד עם הימין, שלום, רון. נראה לי אנחנו נכנסים עכשיו לרשת החברתית. איזה מן? לא יודע, כלשהי. תתייג. לינקדין. בוא נדבר. באר שבע לא באה טוב למשחק. היא שיחקה כדורגל מאוד שבלוני, מאוד שקוף, כל הבעיות שלה בחלק הקדמי נחשפו. ג'וסווה, כמה הברקות לא מספיק. אני חושב שעם קלטינס קצת מיירו להוריד אותו לספסל. האיזון קלטינס, שמיר היה, ואולי סבג, או ג'וסווה היה איזון יותר טוב בקישור. הם מחכים לפאוליניו הזה שיבוא וייתן להם את הברק בהתקפה, כי אין להם את הברק, בטח שאסלבנק יושב בחוץ, והחילופים, גם גל לוי, מגן שמאלי במקום ביטון, לא כל כך הבנתי, וניסיון לרדת לשלושה, ניסה לבלגן את המשחק ברק, ושילם על זה מחיר גדול, ובצד השני, שי אליאס, שאני אימנתי בעונה שעברה לפרקים, ואני מאוד מאוד אוהב, גילוי עם נאות. מצגת כדורגל, כן, גילוי נאות, ומזו, זה זר, שככה זה זר שצריך להביא לקבוצה, גבוה, מנוסה, חזק, יש לו הרבה כדורגל. להישאר בליגה? לא. כאילו, צאנט בתיאוריה, כן, אני חושב שהם ירדו. אתה חושב שהם ירדו? אני חושב שהם ירדו. אני גם, אז הנה, יפה שאתה אומר את זה, אורי, אני חושב שהם מועמדת מספר אחת כרגע גם. אבל טוב לליגה שהם במובן מסוים שהם יצחו, שיהיה מעניין. אגב, הלוואי שלו, אולי פתאום משהו ישתנה. הלוואי, כן. גם יש להם את אמיר טורג'מן שצריך סוף סוף גם להוכיח, כי הרבה אומרים, מדברים פוטנציאל, כמו דאגו, אני לא אומר שטועים, אגב, אני אפילו חושב שהם צודקים, אבל בסופו של דבר פוטנציאל פה לא תמיד עוזר. אתה בא בין הרבה קבוצות קטנות, וזה מאוד קשה לאמן. מה שיפה בנס ציונה, אורי, זה שהם מגיעים למשחק מול באר שבע, שבאמת עכשיו משתמשים בזה, כולם מוריד אותנו, אבל גם אתם יודעים מה אתם והכל, אבל באים ובאים לשחק. וזה נראה קלישאה, כי זה נגמר עם ניצחון, ואני די רציתי שיגמר טקו כדי לתת את הדעה הזאת, אבל אתה מסתכל, 53% החזקה הכדור, יותר מבאר שבע, היה להם איומים למסגרת, יותר מבאר שבע, ושמע, זה יפה, בטח בעידן הזה, בשנים האחרונות, בשנה, שנתיים, שלוש האחרונות, שאנחנו רואים מלא אפס אפסים, מלא התלהבות מאפס אפסים, דיברנו על זה על אורי גוטמן בשבוע שעבר, אגב, הוא למד את הלקח ועשה עוד אפס אפס מאז, אבל את הרעיון הפעם לא ראית, אז אולי בסדר. גם ברעיון יצא אפס אפס. לא יודע, הפסיד ארבע אפס, ברעיון ההוא, אולי ברעיון הזה הוא ניצח, לא יודע. אבל בוא נראה פה איך זה ממשיך, כי זה באמת, באמת מעודד אותי, שיש קבוצות שאולי אומרות, יאללה, בוא ננסה לשחק. משחק שלישי ברצף שמפקים 2 שערים. נכון. 2-2, 2-2, מאז שמזו הגיע. ואני באדם, יודע מה? אני באדם, שישארו בליגה. והם, כמו שאורן ציין, הם באו לשחק כדורגל. הם שיחקו, לא בגלל איך שנגמר. הם שיחקו במערך אומנם, 3 בלמים, 5-2-1-2. אי אפשר הכל. אבל, לא, אפשר גם המערך הזה, זה מוכיח לשחק, והם באו, יצאו קדימה, וניסו, ותקפו, ולחצו, ולא סתם בעטו כדורים, ומגיע להם כל הכבוד, ואתה יודע, הלוואי וזה מבחינתם, אתה יודע, הסנונית שמביאה את בוא אביב, מבשרת את בוא אביב, אבל אתה יודע, לצאת לפגרה של 3 שבועות עם ניצחון כזה, אתה לא מבין כמה אוויר
זה נותן לקבוצה ולמאמן, וכמה אמונה זה נותן לו בעצמו, לקראת המשך העונה. מצד שני, המשחק היה תלוי בבאר שבע, ובאר שבע פשוט הגיע למשחק הזה לא טוב. לא טוב, נכון. נכנסה אליו לא טוב, שיחקה אותו לא טוב, וכמובן סיימה אותו לא טוב. נכון, ויש משחקים כאלה, אין מה לעשות. ואני, מה שכתבתי על באר שבע, ואני רוצה לשים אותו. ולכן דיברתי דרך אגב, סליחה שאני קוטע אותך על המאמן המנטלי, כי אני חושב שהבעיה של באר שבע במשחק הזה הייתה קודם כל מנטלית. ההגעה למשחק היא קודם כל מנטלית. שאתה מתחיל, נכנס לשבוע, שבוע אימונים, לדעתי. כאילו, קצת זלזלת, אתה אומר, טיפה. כשאתה נכנס לשבוע אימונים, שאתה יודע שבקצה השבוע הזה יש לך את נס ציונה, יכול להיות שכל השבוע הזה בא אחרת. אגב, אני מאמין בזה, ואז אתה לא יכול לעשות את הסוויץ' הזה, ולעלות למגרש ביום שבת, ולשחק אחרת עם מה שהתאמנת. סיטי וליברפול, הנה בדיוק, יהיה להם המבחן האמיתי, השבוע, אתה יודע, המשחק הזה נבנה, בגלל זה אומרים שהליפויות לוקחים דרך משחקים נגד קבוצות הקטנות. ומה קלופ אמר? לא מעניין עכשיו תחילת נובמבר, מעניין אותי מה יהיה אחר כך, זאת אומרת, הוא דיבר כבר על המשחקים הבאים. כן. וקלופ אני מת עליו. אז השוויתי את באר שבע לחילזון בלי קונחייה, רון שחר, בגלל שבאר שבע, כשאין לה את הבית, כשאין לה את טרנר, היא עושה לא נתונים בינוניים, היא עושה נתונים גרועים, אוקיי? עד שהיא מגיעה לנתניה. גם בנתניה, היא גם הפסידה בגביע לכם. עזב אותך, הורידה אותנו ליגה בנתניה. דובב גבאי. אוקיי. דובב גבאי. אתה רוצה להקשיב? יש פה באיזה ליגה הוא עכשיו? באום אל-פחם. מגיע לך. עם ניר ברקוביץ'. למה? למה? הוריד אותנו ליגה. 36 משחקים, באר שבע שיחקה, החל מהעונה שעברה, בחוץ. 36 ברלי, בחוץ. היא ניצחה 8. לא טוב. אם הייתי אומר לך את זה על... 36 ניצחה 8? 36 ניצחה 8, כן. וואו. בליגה, עם 42%, שזה גם גרוע מאוד לקבוצה כזאת, הפרש שערים שלילי. מה זה קבוצה כזאת? אתם שכחתם מה הייתה לפני אלונה. לקבוצה כזאת. מה זאת אומרת? הם היו בפח. אז אתה מוריד אותם לפח? לא, אני לא מוריד אותם לפח, אבל אני אומר... אבל עכשיו הם לא פח. שיחבקו את המקום שלהם ואת הסטטיסטיקה שלהם. לא, לא אומרים פה את המילה פח. מחבקים. אני אומר שיחבקו את הסטטיסטיקה שלהם ואת המקום שלהם. אתם רוצים שאני אגיד לכם מי עשתה פחות נקודות מבאר שבע במשחקי חוץ העונה? נתניה. נס ציונה. הפועל תל אביב, קריית שמונה ורעננה. נתניה לא עשתה יותר. נתניה אפילו עשתה יותר. עכשיו, ואורי, אני כתבתי וזה, אני רוצה שתגיד לי גם כשחקן, ואולי רון שחר, אתה תגיד לי גם, כי זה מעניין, כי אפילו נתתי דוגמה. כשחקן. אוקיי, בהתחלה, על זה שזה כמו נגיד נהג, שנוהג טוב באוטו שלו נגיד תמיד, אבל אז פתאום הרכב סחור, רכב אחר, פתאום קשה לך לנהוג. זה אומר שאתה לא נהג מצוין, כי נהג אדיר, נהג בנשמה, אתה שם אותו עכשיו על אוטו והוא... והוא מפרפה לך, או סטנדאפיסט למשל, או פרפורמר, שיש לו תמיד, הוא מופיע נגיד על הבמה שלו, בבית שלו, עם הקהל שלו, והוא הורג אותם לצחוק והכל טוב, פתאום אתה הולך לעיר אחרת, מדינה אחרת, מנסה זה, יכול להיות שפחות אליך. אני חושב שאנשים שממש טובים במקצוע שלהם, הם טובים בכל מקום, אוקיי? בכל תנאי, או כמעט בכל תנאי. זה כאלה שלא טובים, לא טובים באף מקום. זה אתה אמרת, אני לא אמרתי. יש משמעות לבית, אבל בכדורגל, בספורט, יש משמעות. מכבי תל אביב, למשל, לקחה אליפות בלי אצטדיון ביתי, אבל היא גם נתנה נתוני חוץ מדהימים. זאת אומרת, היא הראתה, אנחנו קבוצה טובה ביחס לליגה הזאת. עזוב את השנה שעברה. לא משנה איפה. מכבי תל אביב עונה עם 15 נקודות. אבל מכבי תל אביב בעונות שהיא מאז שעברה לנתניה. 15 מ-15. הכל נכון. מכבי תל אביב, יכול להיות שלמדה. בבית איבדה נקודות. אני חושב שהעובדה שהיא איבדה את בלומפילד בשנים שבאר שבע לקחה אליפות, בשנתיים, באליפות 2-3, השפיע. זה לא עזר לה שהיא שיחקה בנתניה. אני יכול להגיד לך שיש. זה לא עזר לה. יש משמעות לבית. יש משמעות לנוחות בבית. רגע, הנה, רק נתון אחרון. בחוץ מהעונה שעברה. משחקי חוץ החל מהעונה שעברה. באר שבע 42% הצלחה, נכון? אמרתי? מכבי 85. פי 2. יותר טובה, כאילו, זה לא בדיוק פי 2. אוטומטיקאים יגידו לי... מכבי תהיה קבוצה יותר טובה, אבל... אייקס, אנחנו מתלהבים מאייקס. אייקס ניצחה את ריאל בחוץ. אייס ניצחה את יובנטוס בחוץ. אוי, זה היה משחק ענק נגד ריאל. ואייס נגד צ'לסי, אמנם נגמר 4-4, אבל אני הקטנוני... ווולנסיה בחוץ, מה עם הוולנסיה? אז זה קבוצה, אתה אומר צעירים... אבל היא כל הזמן מפסידה בבית. היא לא כל הזמן מפסידה, היא לא כל הזמן מפסידה. בכל הדוגמאות שנתת. היא הפסידה... לכל הדוגמאות שנתת. ריאל מדריד, טוטנאם, צ'לסי... לא, יובנטוס הייתה משחק, יובנטוס טקו, אחד אחד, ישבו בה. I was. אורי עושה לך בית ספר. הוא לא עושה לי בית ספר. יוסיפוביץ', אתה יורה לעצמך ברגל כל הזמן. אייקס לא הפסידה בבית בליגה מאז 2017. לא בליגה. לא בליגה, אבל כל היריבות שאמרת, הוא צודק. צודק. כל היריבות שאמרת שהם התחו בחוץ, התוצאה בחוץ הייתה יותר טובה בבית. הם הפסידו בבית. או טקו. אבל זה סבבה, זה הזכיר איתך, הוא נתן שלושה מקרים שבהם אייקס בבית. שלושה הפסדים ותיקו בבית. שלום, תיקו עם יובנטוס לאייקס, תיקו עם יובנטוס בבית. אבל ניצחו בחוץ. אבל ניצחו בחוץ. כי באים ואז אומרים, ילדים, כל המאמנים שתמיד אומרים, אולי כי אין להם מה להפסיד, אולי כי הם יוצאים למשחק חוץ וזה פחות לחץ ואין להם מה להפסיד. או שהקבוצה הביתית משחקת
יותר פתוח, וזה משרת את הכדורגל של אקס. או דוגמה אחרת, דוגמה אחרת שאולי לדעתי היא גם הנכונה ביותר. כן. הם ממש טובים בזה. כי אתה אומר אותה. נכון, הם ממש טובים בזה. רגע, אז הם לא טובים בבית? אז קהל פחות מפריע להם. לא, אבל זה, שאקס הפסידה לריאל, אתה לא יכול להגיד... לא, עזוב ריאל. אז מי, צ'לסי? טוטנאם. 1-0 דקה, מי הייתה יותר טובה? אתה ראית את המשחק? טוטנאם? ראית. לא, במקרה הייתי במגרש. אייקס על צ'לסי. טוטנאם זה דוגמה שבוא נגיד שחוץ לכדורגל... לא, נאיביות. חוץ לכדורגל היה שם הכל, זה משחק שהוא מאוד כואב לכמה אנשים פה. כולל הבת שלי שהייתה שם בפעם ראשונה משחק כדורגל. פעם שנייה האמת היא הייתה. רצה שהאקס תנצח? בואו נתקדם. איזה אווירה הייתה, בטח, רצה לחגוג. בואו נתקדם. שמנו גם ליד אסף כהן. אגב, אשתי שלא מאזינה לפודקאסט הזה. היה עמום חיוור, וגם יונתן כהן היה. באמת. אסף כהן ויונתן כהן. אשתי שלא מאזינה לפרק הזה, כן ראתה שהעלו לפייסבוק את התמונה של ארבעתנו, ושואלת מה קרה לגיזם. אז בואו נגיד שאני מאחר כבר בשם, אני חושב שקרה משהו לגיזם. אורי, בגלל שציינו הרבה, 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 הרבה עכשיו צ'מפיונס והכל, אתנחת כלילה מליגת העל, בוא נדבר שנייה על ליברפול, סיטי. ליברפול באנגליה, נתניה בישראל, היידה נתניה. היידה נתניה. היית? גיזם, את כבר יודעת מה צריך לעשות עם מה שקרה פה הרגע, סבבה, אורי כמעט לא התפרץ, אבל אני מאמין שתצליחי להריד אותו, זה הולך לרוץ המון בקרוב. אורי, שאלה שלי, אם הייתי עכשיו מנחה של תוכנית ספורט טוק שואו בערב, ככה הייתי שואל, אורי אוזן, זה ליברפול או שזה ור? תשמע, המקרה של הנגיעת יד... של המצבנת, אה? המשחק הזה התהפך בדקה השישית, אתה יודע... קודם כל זה ליברפול. יפה מאוד. יותר טובה. באתי לצעוק עליך, שאתה נותן תשובה. יותר טובה, העונה, לאורך כל העונה, בטח בליגה, קלופ עושה עבודה באמת פנומנלית. היא ממשיכה את העונה הקודמת, מדהים אבל. הם התחילו כאילו על 100 ורק מגבירים. הוא מדהים, קלופ, באמת הוא מדהים. חשבתי שהוא. אתה יודע, גם פביניו וגם אנדרסון עשו שני שערים, שניים מהקשרים שלו, ויינלדום עצום, הדרך שבו הוא מעמיד את הקבוצה, בדיוק מושלם למערך של סיטי, קלופ הזה באמת כוכב, כוכב, אבל, לצערו היה את השני מקרים, המקרה הראשון של העבר, זה מקרה הזוי בעיניי, היה במונדיאל, היה מקרה של, לא במונדיאל, גם באחד המשחקים נראה לי באיטליה, מקרה של נגיעת יד ברחבה, או עבירה ברחבה, שופט לא שרק, בצד שני גול, פסלו את הגול, הפנדל קיבלו בצד שני. פה היה פנדל של מיליון אחוז, גם קון עצר, והכדור היה אמור להגיע לסטרלינג, ואז במתקפה מנגד, פתאום קיבלו גול, תשמע, זה מכה מנטלית מאוד קשה, כסיטי התחילה טוב את המשחק בה ממוקדת, דקות ראשונות, אבל ליברפול פשוט העונה טובה יותר, ואתה לא יכול במשחק אחד לעשות כאילו סוויץ' כזה, טובה יותר, תענוג לראות, היה קצב מטורף. היא טובה יותר מסיטי? או היא שנה יותר טובה מכולנו. היא טובה יותר ממה שהייתה בשנה הקודמת. אני חושב שהיא טובה יותר, אני חושב שסיטי ירדה השנה. גוארדיולה קרא להקבוצה. סיטי שיחקה עם פרננדיניו בלם, איבדה את לפורט שהיה עוגן שלה במרכז ההגנה, הוא העדיף להשאיר את אוטמנדי בחוץ ולשים את פרננדיניו בלם. רודרי לא משתלב מספיק טוב, אנחליניו משחק מגן שמאלי, זה לא בדיוק האידיאלי מבחינת פפ, שזינצ'נקו קצת פצוע, ומנדי זה לא מה שהוא רצה, וזה לא מה שגוארדיולה הראה שנה, שוב, שנתיים הם עשו 198 נקודות, והשנה יש נפילה, ויכול להיות שזה ישרת אותו אולי בליגת האלופות, כי הוא יגיע לאפריל בכושר יותר טוב, וזה מה שהם רוצים, אבל בליגה זה נראה שהם לא יכולים להדביק את ליברפול, ומי שנראית הכי טוב חוץ מליברפול זה צ'לסי, קבוצת הצעירים של למפארד, אין, אבל הם לא נראים טוב. הם לא נראים, עזוב את המשחק הזה, הם לא נראים. הם הפסידו לנוריץ', נוריץ' מקום אחרון. אני פשוט מהפחד מדבר, השאלות שלי זה שאלות של פחד, כי 30 שנה כבר אני מחכה. כן? שנה זה השלושים. שנה שעברה זה היה כאילו אמרתי זהו, הנה השנה אנחנו לוקחים אליפות סוף סוף באנגליה. סוף סוף. אבל השנה זה יקרה. אגב, אתה לא נגד לעוד קבוצה בחול? לא. אתה פשוט לא רוצה להגיד אני הקבוצה שלנו, אנחנו מה? לא, לא, אני פשוט לא... או שאתה לא אכפת לך. כל המסיעות האלה, כן, הבר מצוות והזה, הדברים האלה, פחות אוהב את זה. אני יותר אוהב, תשמע, ליברפול, זה, זה, בתור ילד, בתור ילד, הייתי הולך למגרש בנתניה, והיו שרים ליברפול באנגליה, נתניה בישראל, והייתי אומר, מי זה ליברפול? ואז הלכתי לראות, כאילו, את ליברפול, מי זה ליברפול? אני מת לשמוע איך היו שרים. היו שרים, היו שרים. ככה, זה השיר. זה בדיוק השיר, משהו שר, כן. אחד לאחד גם עם ביצוע יוצא מנתניה. גיזם שמרה את זה כבר, נכון? השנה זה יקרה, הם יקרו, הם אדירים, באמת. ליברפול באנגליה, נתניה בישראל, היידה נתניה, היידה נתניה. על היוב סבן אולי לא צריך לשמור את זה בכלל כל פעם שאני ארצה להשתמש בזה אני אגיד לו תבוא רגע שנייה אני פה עם טלפז תבוא רגע אוקיי השנה זה יקרה אבל לדעתי אבל עוד קבוצה באנגליה לראות כל משחק שלה ולא להפסיד שנייה לסטר ולסטר ויחד אמרנו כיף
לסטר טובים. קיצר, אתה ממליץ עלי. חזרו פתאום עוד פעם להיות קבוצה. ברנדון רוג'רס. כאילו קריית שמונה. יש להם את מדיסון. ברנדון רוג'רס, שהיא אימנת ליברפול. משחק את כדורגל יוצא מן הכלל. איזה יופי. ממש כיף לראות אותם. הוא כנראה מאמן טוב. הוא לא כנראה, הוא מאמן מעולה. וורדי טוב. אני מניח שיש לו סיפור יפה מליגות נמוכות. למה הוא נשאר שם? הוא יובל אשכנזי. מקבל מספיק, אל תדאג. קבוצה עשירה לסטר. עשירה מאוד. הלו, הליגה עשירה. הליגה לא, אבל לסטר גם ביחס לליגה קבוצה עשירה. אבל השינוי הכי מהותי, שם היה שפתאום לא יכול לשחק נגד בליברפול, לא יכול לשחק בסיטי. יכול, לא רוצה. השבוע היה שנה לאסון המסוק, שהבעלים נפטר. האינדונזי, נכון? כן, והבן שלו לקח את זה במקומו. באמת טרגדיה נוראית. לא תאילנדי? אני גם חשבתי. תאילנדי? אני כבר מפחד לטעות, אני לא נעים לי. אפשר לבדוק את זה. משפחתו גרה מזרחה מכאן, אוקיי? עכשיו. וקבוצה מהרגע שהביאו את רוג'רס בעונה שעברה, כולל המשחק שהם כמעט הרסו לסיטי אליפות עם הגול של קומפני, הם פשוט קבוצה נהדרת. אוקיי, נגבי על נגיעת יד. באנגליה פרסמו ש... זה לא פנדל, כי הכדור מוסט אל יד משחקן סיטי שעומד צמוד. זה יכולים להגיד מה שהם רוצים. רגע, אבל אני, שוב, אתה זוכר את המשחק לנו, אורי, דעה עובדה, אני נותן פה עובדה, דבר שקרה, למה אתה מתנגד אליי? ויש הרבה שופטים, כולל שופטים בישראל, שדיברתי איתם, שאומרים במקרה הזה, עדיף לא להחליף החלטה שהתבצעה בשטח. אופסייד אומרים שלא היה, וצריך להבין שההבדל המהותי בין אנגליה לשאר העולם, זה ששם לא הולכים, נכון, אורי, לבדוק. לא, מחכים למה שאומרים. יש שופט אחר שבודק. אני אמרתי בפרק כבר אתמול עם טלפז, אני מניח שרון שחר הזין, כי זה לא ספר בעברית על שחקן כדורגל, אלא אודיו, שיש יותר מדי בכי על עבר, ואני... תאילנדי, נכון. אני אומר, אפשר לטעות, וטועים פחות מפעם, ואני, כל מה שאני רוצה זה שיטעו פחות מפעם. אז אם לפעמים זה מעצבן, ולוקח זמן, סבבה. לגבי ליברפול, אורי, לפעמים אתה... אתה דופק בדלת, דופק בדלת, דופק בדלת, ופעם שלישית אתה נכנס, אין מה לעשות. אז בוא נראה אם זה יהיה, מזכיר לכם ששבע הם איבדו, בפחות זמן. כן, כן, אבל זה לא אותו דבר. הפעם אני מקווה... זה יותר מוקדם. זה מצד אחד, אבל מצד שני, היריבה שלהם נראית הרבה פחות טוב, הם נראים הרבה יותר טוב, זה מאוד מוקדם, זה נובמבר, בעונה שעברה היתרון שלהם היה קצת יותר מאוחר, ולגבי הבעלים של לסטר, אכן הוא תאילנדי. והמשפט הכי חשוב, המשפט הכי חשוב, והבן שלו לקח מקומו. אני אגיד את זה פה, כי עכשיו מאזיני הכדורגל העולמי גם מקשיבים, וזה סוגר לפינה. פרוטוקול עבר אומר במפורש, אל תשאל את עצמך האם השופט קיבל את ההחלטה הנכונה. שאל את עצמך האם ההחלטה הנכונה קיבלה את השופט. יפה, מעולה. אלא האם ההחלטה שהתקבלה היא מוטט ב-100%. אתה מבין? זה מה שצריך לשאול. אבל הסוף שלך, סוף שלך הרבה יותר טוב, ואני שוקל להשאיר אותו. ועכשיו... זה הכי גששי כזה. ועכשיו אנחנו עוברים לקבוצה השנייה בשיר של רון שחר. מכבי נתניה. למה ככה? אז הבאתי אותך... למה ככה? גיזם, את יכולה לתת לנו את הצ'נט פעם אחת? למה ככה? של רון מעכשיו, מה שהוא עשה עכשיו? לא, אין לנו את זה, זה רק מפעם הבאה. טוב, רון, אתה יכול... לא, אל תיתן, עזוב. נתת פעמיים. סוף סוף אחרי ניצחון, כן. באת ונפגשנו פעם בשבוע, ואתה אומר, מה אני אבוא אחרי הפסד, אני... אולי אתה בעצם אלה שבאים רק אחרי ניצחון, האם הניצחון הרגיע אותך יותר משלוש מכבי נתניה? ועל איזה קבוצה דיברנו לפני? מכבי, ליברפול. והשיר... ליברפול באנגליה, נתניה בישראל, היידה נתניה, היידה נתניה, יואב סבן. היי רון. היי. יש לך שיר כזה גם רעננה? כן. מה, לבסקי סופיה? לא, אוקיי, אז האם הרגיע אותך קצת, או סתם שלוש נקודות, ואתה עדיין פסימי? היית גמור. חיכיתי לזה. היית גמור מזה. כן, הייתי גמור. מי שלא יודע, עד כה, רון שחר רועד מכבי נתניה, אנחנו עוד מסיימים. הייתי גמור, חיכיתי לזה, הייתי מאוד, אני עדיין מודאג. אני עדיין מודאג. אני לא חושב שהם הצליחו עדיין למצוא את הבלנס בקבוצה, איך הם באמת רוצים לשחק, מה באמת יש לנו, מעבר לזה שאני חושב שיש גם דברים שהם בלתי הפיכים, כמו נפילה עם זרים. אני חושב שיש בעיה עם המגן, ויש בעיה עם הבלם, יש בעיות בקבוצה, יש בעיות, ואני חושב שהחלוץ שלנו אוהב לאכול לשנה יותר משנה קודמת. אמר שנה קודמת לא. פחות. שנה קודמת הוא אוהב שחק כדורגל, קצת. עכשיו אין אהבה לכדורגל, אתה אומר... הוא גם לא אוהב שחק כדורגל, והוא גם אוהב לאכול, שבנתניה זה שילוב קצת מסוכן. ראה ערך שחקנים אחרים, שכבר לא משחקים בנתניה. אבל זה קצת בעיה, אתה יודע, פתאום אני מסתכל עליו, הוא קצת מרים את החולצה, הוא נושך כזה, תמיד יש להם את הקטע שהם נושכים אחרי שהם מחמיצים, אז הוא נושך את החולצה, ואז אני רואה כזה מין כזה... אולי הוא רעב. לא, אני רואה כאילו שאולי הוא אכל. כן, אולי הוא נושך הרבה חולצות. חושף טפח, כן. חושף טפח מגלי טפחיים. כן. כאילו, האיש לגמרי... עדיף פשוט לחשוף שלושה טפחים, לא? בדיוק, בדיוק. האיש לגמרי עלה קצת, ואני אומר, משהו קורה שם ברמה הזאת של... כאילו מרגיש לי ש... תראה, בוא נגיד לך משהו. תראה את ביתר ירושלים ותראה את מכבי נתניה בגלל שחקן אחד.
תראה כמה עלי מוחמד הוא שחקן משמעותי. אם תוציא את עלי מוחמד מביתר ירושלים, היא נותנת עונה כמו שהיא נתנה בעונה הקודמת ובעונה הקודמת קודמת. הוא שחקן שלוקח אותך, נגיד, שמבדיל בעיניי בין פלייאוף תחתון לפלייאוף עליון. בין קצה פלייאוף תחתון, נגיד מקום 8-9 למקום 5-6. זה שחקן שיכול לעשות לך את ההבדל הזה. הוא לא ייקח לך אליפות, אבל הוא שחקן שירים אותך ברמה ויקח את כל השחקנים האחרים למקום יותר טוב. איכשהו. הוא לא במכבי נתניה. לא הוא. דיברנו קודם על גלאזר שעזב לפני. כולם דיברו איתי תמיד על דיה סבא ועל ערן לוי. אני חושב שדווקא שחקנים כמו גלאזר וכמו אלי, הם השחקנים שבאמת היו הרבה יותר משמעותיים למכבי נתניה. רון, אתה צודק. רון, אתה מבין נתניה בי-איי. במיוחד שאני מכיר גם את סלובו, והוא גם חבר, ואני יודע גם איך הבן אדם רואה כדורגל, הוא מחזיק מאלי מוחמד ומגלאזר, לפני שחקן התקפה שיעשה דברים מגניבים וצ'יפים וכאלה. אז אנחנו בבעיה, אני רק מקווה שהם יחזרו מהפגרה, קודם כל עם תובנות לגבי מה הם הולכים לעשות עם זרים. מה אתם חותכים? כי צריך לעשות מהלכים. שאלה גם כמה אייל ייתן להם כסף כאילו ויאפשר להם לעשות את החילופים, כי מה שאני יודע מאייל ומה שאני אוהב אצלו, זה שהוא אומר להם, אני איתכם, והוא גם משדר את זה לקהל שלו, ובזה הוא מונע הרבה עניינים, אתה יודע שפתאום הקהל שלנו, שיכול להיות לפעמים גם להתנהג בצורה לא חכמה, ולקום פתאום נגד סלובו ושי, שזה יהיה טעות פטלית, תן להם להמשיך, יש תקופה, אנשים עובדים אצלך כבר מעל 3 שנים, עושים עבודה נהדרת, יש להם עכשיו תקופה לא טובה, חודשיים, שלושה, נלקחו כמה החלטות בתחילת העונה לא טובות בעיניי, אבל מי שלא עושה לא טועה, ורוב הפעמים שהם עשו בשנים האחרונות הם הצליחו והם צדקו, תן להם את הקרדיט, להרגיע, זה מה שאייל צריך לעשות, וזה מה שהוא עושה לדעתי, להרגיע את החדר הלבשה, להרגיע את הזה, כל עוד השחקנים שלך, או הרוב המכריע, או אלה שחשובים לך, ואתה יודע שישארו, לא מפנים את גבם למאמנים, תן למאמנים לעבוד ותן לקבוצה ללכת קדימה, אני מאמין, לרדת ליגה הם לא ירדו, אבל כרגע איך שהם נראים כרגע, אני מאוד מאוד לא מצליח לראות אותם בפלייאוף העליון. אורי, אני מפתיע אותך, אבל אני מקווה שיש. יש החלטה? או שאנחנו דוחים את הפינה לשבוע הבא, או שאתה רוצה לחשוב על זה? איזה פינה? יש לו פינה החלטה, הוא גם קיבל ג'ינגל, אבל היום הוא שכח את המחברת. לא שכחתי, היה בבוקר. הילדים לא היו בגן. תגיד, אתה יודע, אתה מקבילי את הלוחות, היה עבור. אנחנו מבטרים לך פעם אחת אם צריך. עבור? אני אשמור אותה לקראת שבוע הבא. מה, הוא לא מדבר בכלל ממכבי נתניה? לא. אני מסכים עם כל מילה שאתה אומר? לא, דיברנו פה, אבל רצינו אותך, אמרנו את זה כבר כמה שבועות. מסכים עם סבלנות, מסכים עם סגל, מסכים עם מאמנים, מסכים עם מוחמד, להקליט ג'ינגל. מסכים, מסכים. למה אתה מופתע? אני לא מופתע, אני אומר להפך. לא, הוא מופתע. כי הוא יודע שלרוב הוא אומר דברים, דברי הבל, ואף אחד לא אומר לו, רון, ועכשיו פתאום יושבים אנשים שאיפים מסכימים איתו, ויש כזה גם בייטים של סאונד על שמו, וזה הכל עלה לו פילרוס. הוא הרי מוקלט אבל שאומר, אני מסכים כל מילה, נכון? אני אתן את המצטיינים שלי כבר עכשיו, וצדוק לו כאן, אורי, אתה יכול לתת את זה שבוע הבא אם אתה רוצה, המצטיינים שלי, מקום שלישי מבוקה, מקום שני גולסה, מקום ראשון חזיזה, זה שלי. אוקיי, שי אליאס מקום שלישי. אוקיי. חזיזה, מקום שני. וטננבאום מקום ראשון. אהבתי. סתם, דן גלאזר מקום ראשון. די כבר הגלאזר כל הזמן, אתה מריץ אותו כי אתה יודע את החוקים. לא, כי אני אוהב אותו. אני מריץ את גלאזר. אני הראשון להריץ אותו, אתה לא יכול לבוא אליי ולהריץ את גלאזר. אבל הוא היה מקום ראשון גם השבוע? כן. מקום ראשון בליגה? כן. טוב. רגע, מה הוא מתערב לי? יש לי את האדירות שלי. לא התערבתי, קודם כל אני יכול אחרי זה. ולמה אתה לא שואל אותי? רון, מצטייני השבוע שלך. חזיזה שלישי. גלאזר שני. זה אפילו נכנס לניקוד. גלאזר שני. במקום ראשון, שחקן של מכבי נתניה. יונס מללה? יונס מללה. כדור פגע בו, אתה יודע. יאללה יונס! וברגע זה הוא לא נכנס לאקסל שלי. עם הבחירה, הנפוטיזם הזה והכל. 0-0 בין חדרה לכפר סבא מצטער, אני לא רוצה לדבר על זה, אני רק רוצה לשאול את אורי, בני יהודה ואשדוד עשו, כאילו, בני יהודה ניצחה את אשדוד. ארבעה בהגנה. אשדוד, מה עשתה עד עכשיו אורי? אשדוד גם היה שם משהו מוזר עם המאמן. זה על זה השאלה שלי. אז תשאל. כי עכשיו אני רואה וקורא וכבר יומיים, שאנשים מוכזבים מהוואט, ורוצים, ויש בעיות עם הוואט. איפה זה? באשדוד. ואתה אומר, לא דודו הוואט.
לא דודו, לא אני יודע, רוני אשדוד, אשדוד, אשדוד מקום שמיני עכשיו. שראיתי אותו בגולד השבוע. מקום שמיני עם 11, מקום שמיני עם 11 נקודות, הגנה לא משהו, התקפה ממש מפתיעה לטובה, כן? מקום שמיני, נגיד הייתה מנצחת בני יהודה עם נקודה מפלייאוף עליון. קבוצה מפתיעה שלה. לא, אז אני אומר, מה שמדהים, אני נגיד לא חושב שרוני אוואט היה צריך לקבל את אשדוד, אוקיי? אבל מה שמדהים זה שכאילו, ממנים מאמן, שלדעתי... לכאורה, לכאורה. לדעתי, לא צריך למנות, הוא מצליח יחסית למה שהקבוצה הזאת אמורה להצליח. רגע, כמה הוא מחליט? ואז הוא מפסיד... כמה הוא מחליט אבל המצליח? אגדיל ואומר שאני לא בטוח שהוא מחליט יותר מדי. אז מה הוא מצליח? בדיוק, אז מה, רגע, אז אני שואל. הוא מצליח לחיות עם זה שהוא לא מחליט. אז בעצם מה אתה אומר פה עכשיו? שהוא מצליח לחיות עם זה שהוא לא מחליט. שמי שנגדו כועס בעצם על בן זקן. שמקבל, הוא כועס על מי שמקבל את ההחלטות. אבל הוא לא יכול לפטר את מי שמקבל את ההחלטות כי זה הוא עצמו. זה נכון, לא. לא, יש שם כמה, יש שם כמה חזיתות, מה שווה תאגיד אם אי אפשר לשלוט בו? יש שם כמה חזיתות באשדוד. כן, זה מקום יש תחזית של הרבה... ג'קי, תחזית של בן ותחזית של זקן. יש שם המון אגו באשדוד דתי ברמת ה... מצב שגיזם עליך הביתה. הפיקוד, ברמת הפיקוד יש הרבה אגו, אני חושב, אין סדר. אני חושב שבזמן, אני חושב שדווקא התקופה שג'קי נהדר מהקבוצה, עשתה בלגן כי כאילו היו כמה שהרימו כמו שאומרים במרכאות, הרימו את הראש יותר מדי. הוא השאיר אבל אח שלו את הסמכויות. כן, אבל עדיין, אתה יודע, המלך לא נמצא, בוא נעשה בלגן בחצר. כאילו, אז עשו בלגן בחצר, ועכשיו זה כאילו... המלך חזר. ועכשיו המלך חזר, אז כאילו... ואנחנו לא רוצים כאילו לחזור לסדר הישן, כאילו, אנחנו רוצים להמשיך את הבלגן בחצר. אני חושב שצריך לתת לרון שחר את אשדוד. טוב, עשינו הכל. עשינו הכל. עשינו, בוא נע... אני פה במקום של גיזם, והשעות פה... קודם כל זה סי, אנחנו נחלק את הפרק הזה לשניים, אני לא מאמין שרון שחר שוב קבל שני פרקים. לא דיברנו על לברון. אתה רוצה לדבר קצת על לברון? איפה הוא חתום? לברון ש... איפה הוא חתום? כן, סתם, אני צוחק, אבל לא דיברנו על לברון, אבל... פעם ראשונה, תחכה, שבוע הבא אתה רוצה לבוא תלפז, אתה רוצה שבוע שבוע... אני יכול לקחת לכם משהו? אתה לא היית מי ביקש שאני לא אהיה בתלפז? אף אחד. אתה או תלפז? אני יכול לבקש משהו מה... אז למה לא הייתי? הנה, אני נשבע עשר אצבעות עיניים ככה. אתה לא רצית, אז אתה. לא, זה הפודיום שלך. לא, אני ידעתי, אני רציתי אותך לישראלי השבוע. אתה לא רצית אותי עם תלפז. אתה רוצה לבוא לשני פרקים בשבוע עכשיו? זהו? אני יכול לבקש בקשה? אני רוצה לשמוע אותך אומר, אני לא רציתי אותך, כי אתה משתלט לי על התוכנית. להגיד, אתה רוצה שאני אגיד את זה, או שאתה רוצה שאני אתכוון לזה? כי אתה סוס פרה ואי אפשר לשלוט עליך. תגיד את זה. אני לא רציתי שתבוא לפרק עם תלפז, כי אתה סוס פרה ואי אפשר לשלוט עליך. שנייה, אני רוצה להגיד את זה כמו סוכר. אני יכול לבקש משהו? אני לא רציתי לבוא לפרק, לא רציתי שתבוא לפרק של תלפז, כי אתה סוס פרה. ואני לא סומך עליך. אוקיי. לגבי פרקי NBA, בבקשה, אפשר עברית? בבקשה. מה אני אומר להם כל הזמן? למה הכל כמובן באנגלית? אני אומר להם את זה כל הזמן. כל הביטויים האלה ניתן להגיד אותם. יוסג, אני אומר להם כל הזמן. כן, דבר עברית, שימוש. היום אני כבר יודע מה זה יוסג. תן לי מילים באנגלית, אני אמצא לך הכל. שימוש. מה זה אומר? שימוש, תמשו בשחקן. כמה השתמשו בו, למה לא בעברית? יוסג רייט, אתה טוען שצריך להגיד ציון שימוש? לא, לא ציון שימוש. כמות שימוש. כמות שימוש, כן. כמה השתמשו, מה? גם, לא, אורן, אני מדבר עכשיו בשביל הרצינות. למה בכדורסל? אני מבין למה זה, כי הספורט אמריקאי, בלה בלה בלה. אבל עדיין, ספורט אמריקאי, כדורסל משחקים גם בארץ. לא, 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 ספורט אמריקאי. לא, אבל... זה פה השולי. אבל כן יש הבדל. אבל אפשר להשתמש ביותר עברית, אתה מסכים איתי. אז כדורגל, בוא נדבר באנגלית, עם מבטא אנגליה, תחיל באנגליה. זה לא עושה... אופסייד. אני חושב שיהיה הרבה יותר יפה. אתה לא אומר אופסייד? נבדל. אתה לא אומר גול? אתה לא אומר גול? שער. אתה אומר שער? שער, כן. עוד פעם, זה חריג בכדורגל, רוב הכדורגל השיח הוא בעברית, אני גם משתדל, ואם אני חוטא בזה אני מתנצל. זה בשביל להראות שהם אליטיסטים, שהם חכמים, שהם יודעים יותר, שהם באים ללמד. אני השבוע אמרתי פיור בטעות. לא, תלפז הוא צנוע והוא יודע, הוא אחלה גבר שבעולם. תלפז משתמש בדברים האלה דרך אגב הכי פחות. באמת? הכי פחות. אני יכול להגן על אלה שאומרים, אני. הוא, הוא, כן, הוא. ודווקא בחור שאני אוהב, עידו גור. עידו, עידו אחלה. מת עליו. אני גם אוהב אותו, אחלה גבר שבעולם. אני רוצה להגיד לעידו כל הזמן, עידו חלס, אני לא מבין מה אתה אומר. אמרת את זה כבר. אמר, הוא אמר? כן, לפחות עידו גור לא חוזר על דבריו. עכשיו אני רק אגיד ואומר. עידו גור לא חוזר על דבריו? למה אתה נכנס לעוד צרה? סגרתי כבר את זה. אתה שמעת את השיר ראפ שהוא הוציא? עידו אל תקשיב לו, עידו אל תקשיב לו, עידו אל תקשיב לו. הוא הוציא שיר ראפ? הוא הוציא שיר ראפ עכשיו. באמת? מה, הוא דמיין לילארד? הוא הוציא שיר ראפ. עכשיו, אני רק אגיד... על גבר בן 40 שיוצא לעיר ומחפש אהבה. אולי זה עליך. כאילו... על עצמו כאילו בעצם. כאילו גבר שבעצם שר לבחורות מי אתם, מה אתם, למה אתם, אבל בתוך תוכו הוא מחפש אהבה. אוקיי. סבבה? שיר של עידו, כן. אני ראיתי בוהמיאן רפסודי פעם ראשונה סוף סוף. גם אני ראיתי. עכשיו ראית? עכשיו. אני ראיתי. את הסרט על אלטון ג'ון ראית? הוא הבא. אומרים שהוא יותר טוב, לא ראיתי אותו. אתה יודע איזה גרוע אני כל כך אוהב את הדברים האלה. הג'וקר ראית? עוד לא.
הג'וקר אני עוד לא יודע אם הרגע. אמרו לי לא לראות. זה קודר מדי, אני לא יודע אם הרגע. אמרו לי אל תראה. אבל תראו כי... אמרו לי אתה אל תראה, ומה זה נעלבתי? למה אני דווקא לא? אמרו לי לא, אתה זה לא כזה טוב לך לראות. יפה. למה אני לא טוב לי ולזה כן טוב? בואו, גם לי עוברים את זה כל הזמן על דברים. כן, עזוב, אתה את זה אל תעשה. עזוב. למה? כאילו שומרים עליך? זה אשתו אומרת לו את זה, נראה לי. כאילו מתכוונים לזה, רוצים לשמור עליך? זה בא במקום שלשמור עליך? יותר לשמור על הילדים. רוצים להגיד, שמע, תקשיב, אנחנו לא יכולים להגיד, לא יכולים להגיד לך שאתה בן אדם, לא יציב ונוטה להזיות, אז בוא תהיה את זה. תעשה את מה שאתה טוב. אוקיי. מה, במה, יש דבר כזה? אני לא טוב בכלום. ספר. זה מה שמייחד אותי. תודה רבה רון שחר. תודה רבה לך. ממש כיף. בפרק הכפול הזה, זה דיסק. אורי, ממש נהנתי להקשיב לאורי היום. אני נהנתי להיות איתך. דרך אגב, לא העברנו כלום מהבית קפה לפה. תודה רבה לאורי, לניר, תודה רבה למבינים בספורט, לאורי וניר, וגם ליוסיפוביץ'. כן, אני מסכים. למה יופי שכך היה, בבית קפה דין ודברים ברמה יפה? מה אתה רוצה ששוב נדבר על זה שהוא אומר שהוא רץ יותר מהר מכל כדור רגלן? נשמור את זה לפעם אחרת. אתה יודע שיש לי מנהל הצגה שבקבוע, כאילו כל הצגה, לא משנה באיזה הצגה, הוא תמיד הולך איתי מיד, משרתם של שני אדונים, אפס ביחסי אנוש, האורחת, כל זה. הוא תמיד מנהל את ההצגה, אלן, אני סוגר את החשבון אלן יחר, סתם אני חולה עליו, שתמיד הוא בא אליי, ואיך הוא קורא לשחקנים לפני הצגה? כל השחקנים ורון לבמה. מעולה, מעולה. כל הזמן ככה. אני מת עליו כבר בלי להכיר אותי. כל הזמן, קבוע. אתה נעלב מזה? מתי אנחנו באים? לא, אני צוחק מזה. מתי אנחנו באים להצגות? אני לא מבין. איפה פה הנפוטיזם? תראה, עכשיו יש את משרתם של שני אדונים. אנחנו להצגה. זה בעצם אני. ואת אפס ביחסי אנוש. שזה גם אני. בבקשה. בחלוקת קשב מצוינת. זה אתה. נהדר, כן. אז בחלוקת קשב מצוינת, אני אזמין אותך אורי. תודה רבה. ולאפס ביחסי אנוש ולמשרתם שני אדונים. הבעיה עם אפס ביחסי אנוש, שזה נהיה, שזה שלגר מטורף. רגע. הביקורות היו, וואו. זאת הבעיה, אתה כמו אלה שבראיון עבודה. בוא תקרא את מה שאני... הוא עושה איפגי בראיון עבודה, שואלים אותך מה התכונה הרעה שלך. מה זה איפה זה יחשי אנוש, עם נלי תגר? אף אחד לא עושה איפגי עכשיו. עם הבת של איפגי, עם דנה איפגי. דנה איפגי, כן. הנה, סתכל, תראה. נלי תגר עשה? תראה כותרת של ביקורת, בבקשה. מה כתוב פה? יו, מה, נמחק? לא יכול... עבר הזמן. הבנתי, זה באינסטגרם. אוף, אני אף פעם לא זוכר את זה. שנמחק, שכאילו... תלה מסך, תמיד שאתה רואה. שמתי הנה, מה כתוב פה? כן, זה ימנה לי תגר, תותחית. מה כתוב? תקרא. אוקיי, קודם כל... מה כתוב בכותרת? אז רגע. אוקיי, אני רק אגיד... רגע, דנה איבגי... אני אגיד קודם כל... דנה איבגי הייתה גם בסרט וגם בהצגה. לא, היא לא מסרט בהצגה. אורי, למה אתה מתעסק כל כך בתפל? זה לא קשור לסיפור. לא קשור לסיפור. מה כתוב בכותרת? קודם כל, מי שחתום על הטקסט הזה, זה הבוס הישיר שלי. באמת? דוד רוזנטל האהוב. אוקיי. ואני חייב להגיד, לא ידעתי שהוא אפילו כתב ביקורת על זה, אז עכשיו אני בענקי. אז מה הוא כותב? הכותרת היא לא האמנו שזה יקרה, אבל הכל מושלם במחזה אפס ביחסי אנוש. על פי היסטריית הקופות עושה רושם שאפס ביחסי אנוש הוא לתיאטרון הישראלי מה שהג'וקר עשה את קולנוע העולמי, וכמו הסרט גם במקרה הזה האייפ מצדיק את עצמו. זו הצדקה גדולה, זו הצגה גדולה על חיילות שקופות עם חלומות קטנים, זו סאטירה נוקבת והיא קורעת מצחוק חשובה ובעיקר מענה. דוד, על הפודקאסט שלי עם רון שחר לא אמרת את זה. רגע, אני לא מבין, הסרט הג'וקר הוזכר בכותרת של הביקורת, ועדיין אמרו לך לא לראות. כן. מעניין. כאילו אומרים לך לא לראות את ההצגה הזאת. בערך, אני לא רואה אותה, אני עושה את הסצנות שלי ובורח. אנחנו באמת חייבים לסיים, אני רק רוצה להגיד, בזה שההצגה היא שלגר מטורף בעצם, הסיכוי שנבוא הוא נמוך יותר, משמע מה אתה אומר פה, אני אוהב אתכם חברים, אבל לא לרמה של להכניס אתכם לשלגר. בואו אתם להצגה שפחות. ברגע שיזדמן ונקבל הזמנות, כי אנחנו מקבלים הקצאה, ברגע שיהיו הזמנות, בשמחה אני אזמין אתכם. נגיד עכשיו הבן אדם הכי חשוב. כרגע מה שאני יכול לעשות עבורכם, זה לתת לכם קוד, ואתם תקנו במחיר שאני קונה כרטיס. נו, מה הבעיה? מה אתה רוצה שאני רוצה ממך חינם? שהוא מהשח. בסדר? בסדר. הלו, אורי צריך להזמין אותי כבר הרבה זמן. חכו. מה? אורי, אתה חייב לי הון תועפות של כספים. אוקיי. תודה רבה. תודה רבה רון שחר, הנאה מובטחת. תודה רבה אורי אוזן, אתה תמיד הנאה מובטחת. תודה רבה. עד כאן להפעם, תעשו טוב!